טוב. אוקיי. טוב, אז חברים, ברוכים הבאים. לי קוראים דניאל סיגלוב. קודם כל אני אציג את עצמי, אני ידוע לא בתור דניאל, אלא בתור המדריך עם הכובע הצהוב. אז למי שלא מכיר אותי, מי, תנחשו למה יש לי את הכובע הצהוב, קודם כל. אלא, שתזהו אותי בקלות, שלא תשכחו אותי אף פעם. קרוב לשמש, בסדר, אבל לשמש יש הרבה אפשרויות שונות ומשונות. אבל יש לכובע הזה עוד כמה שימושים פרקטיים, מי שיכול לנחש למה הוא עוד יכול לשמש? לשים כוסות של בירה. או! אוקיי, יש אנשים שחושבים מחוץ לקופסה. אתה זוכר מהפעם הקודמת? אמרנו בלי לרמות, בלי לרמות, אז חברים, כן. הכובע הזה מאוד פרקטי, אני יכול להגיש 6 כוסות בירה, עדיין יהיו לי שתי ידיים פנויות לעוד 2 כוסות. מאוד חביב ונחמד, אני להיט גדול במסיבות. אבל אחת הסיבות באמת שיש לי את הכובע הזה היא כי אני אספן כובעים בלתי נלאה. יש לי אוסף עצום של כ-250 כובעים מכל אחרי העולם, מין מוזיאון כובעים. ואביא לכם דוגמית קטנה של הכובעים האלה, וזה ישמש אותי כדי לספר לכם מה אנחנו הולכים לעשות היום. אז ככה, חברים, מה התוכנית היום? לא. לא כרגע. מה התוכנית היום שלנו? אז אנחנו, אמנם בכפר דרוזי, אבל אנחנו בכפר הדרוזי, שהוא הכי מגוון מבחינת האוכלוסייה שלו. יש לנו פה, מלבד דרוזים, יש לנו גם ערבים, אנחנו דרך אגב פה בכלל בשכונה הבדואית. זה ירדני, זה נכון. יפה, כל הכבוד על הזיהוי, כן? אז יש לנו שכונה בדואית, אז יש לנו פה ביציאה, כשתיסעו תראו אפילו מסגד. מזכיר לך, אנחנו בכפר דרוזי, כן? יש פה 3 זרמים נוצריים שונים ויש גם יהודים משיחיים, אז שמתי פה חנוכיה. ויש אפילו, חבר'ה, תאמינו לו, כמה יהודים מג'נונים לגמרי שחיים פה ואפילו מגדלים משפחות. כלומר, יש פה לא יודע, סדר גודל של 50 סטודנטים יהודים, אבל גם איזה 5-10 משפחות שמגדלות ילדים. תכירו, הנה, לביא ותכלת. איך? אלה, לביא ותכלת. לביא ותכלת. כן, זה התאומים שלי. ויש עוד אחת בגן בשם טלטן. והרביעי תכף. תכף יוצא, כן. כן. נדבר חברים הרבה היום על ברית הדמים. לשותפות הגורל בין... שירנסקי גם גר פה? לא. על ברית הדמים בין העם היהודי והדרוזים ועל העיסוקים העיקריים של הדרוזים, כמה הם פעילים בשירות הביטחון לסוגיו. נשמע קצת סיפורי ציונות מפתיעים. נשמע קצת על בתי כנסת עתיקים. זה מפתיעים גם כן. נכיר קצת אומנות, שגם היא קצת לא צפויה, בדליית אל כרמל. נגלה איך כפר שמרני פתאום נפתח לעולמות פחות מוכרים. נדבר כמובן גם קצת על קולינריה. אוקיי. פה בכפר, וגם על איפה משיגים פה בירה. איך משיגים פה בירה. ובאופן כללי חברים, תוך כדי כל הסיור נהנה ויהיה שיגעון. אז זה ככה, מה צפוי לנו היום? רגע,
Maybe can I ask you to pack the bag? Okay. אוקיי. אז מאיפה אני? אני אספר לכם בפרוטרוט באחת מהתחנות. בהמשך, בסדר? אנחנו נפרט על זה, אוקיי? אבל אם עוד לא ניחשת ועוד לא הבנת, אני גר כאן. אז אני אפרט על איך זה לגור כאן. אתם גם שומעים את הראשים האלה פה בסאפי מקלדה. מדליה, נכון? שהוא דרוזי אשכנזי מדליית אל כרמל. בדיוק ככה, אז כל מה שאני, אם אני אומר משהו לא נכון, תרגיש חופשי לדייק אותי, להסביר, להוסיף, בסדר? אין לי לא בעיות אגו, אני גם באתי ללמוד ולהחכים. אני באתי בעיקר להגיד בוקר טוב, ואני בטוח שאתה בקיא טוב מאוד, ואני גם תושב אוספי אז בכלל, וכיף שאתם מתאמים פה, מצאתם את היום הנכון. אתה חושב, אנחנו מקווה, כן, את היום האחרון האפשרי, כן. טוב, חברים, לדבר הבא אני צריך מתנדב אמיץ. כן, אוקיי, בוא. כן, פרשותכם אני אגיד כמה דברים, כי אני לא נמצא אתכם כל היום, אני אצטרף גם לחלק השני בדליה. קוראים לי סאפי מקלדה, קוראים לי סאפי מקלדה, אני מדלית אל-כרמל. אני שכן שלו, הוא מעוספיה. דליה ועוספיה זה כמו הפועל ומכבי. כן. אנחנו מאוד אוהבים אחד את השני, כל עוד אנשי חיפה באים לפה. כשהם הולכים, יתשבת חיפה. אז אנחנו חוזרים לריבים שלנו, מי הגיע לפה ראשון, של מי השפה יותר נכונה, מי מדבר ערבית יותר טוב, מי יותר יפים, אנחנו הם. מי יותר קמצנים, מי פחות קמצנים, מי יותר נדיבים. שיח שלא נגמר אף פעם. זה גם קיים בהרבה מאוד כפרים, אגב. בין ינוח לג'ף, בין כסר הסמיע, דליה עוספיה. קיים בין כל היישובים. כן, אלה הגיעו מלבנון, אנחנו הגענו מסוריה, כל אחד בא עם הזה שלו. קוראים לי סאפי, אני מגיע לפה, כי דניאל ביקש ממני אתמול, שאני אגיע ואמר, כשאני אפגוש אותך, איך אני אזהה אותך? אמרתי לו, תקשיב, זו משימה בעייתית, אני אשכנזי דרוזי, אתה תעבור בו, תראה אותי, אתה אפילו לא תזהה. ואתה הרבה יותר ססגוני, אותך קשה, לא קשה לזהות. אני חושב אולי על הרעיון הזה של הכובע הדרוזי, אולי זה משהו שכן איזה. ואני פה גם הרבה בזכות חבר יקר, זיו, שנמצא פה. והוא מלווה אותי הרבה מאוד זמן מתוקף תפקידי כאחראי על תחום התיירות הלא יהודית בצפון. אני לא אוהב להשתמש בביטוי הזה, הלא יהודית. יש קצת רגישות אחרי חוק הלאום, להגיד דברים כאלה. אבל כל מה שנקרא תיירות אתנית בכפרים הדרוזים, הצ'רקסים, הבדואים והערבים בצפון, אני אמון על זה כבר כמה שנים טובות. ויכול להיות שחלקכם מכיר את הפרויקט של כפר ביקרתם, שעכשיו עשינו סיורים ללא תשלום כבר איזה חודש בכפרים הדרוזים והצ'רקסים, חוויה הבדואית בגליל ועוד פרויקטים אחרים. אנחנו מנסים מאוד ומצליחים לא מעט לקדם את התיירות בכפרים האלה. כפר ביקרתם. כפר ביקרתם, כן. ומתוקף כמה החלטות ממשלה שמקצות תקציבים ייעודיים לקידום התיירות בכפרים האלה, וזה דבר שהוא מאוד מאוד רוקם עור וגידים ומפתח לא מעט דברים שחלקם אתם תראו גם היום, גם בדליה ועוספיה. אז קודם כל נפלה בחלקי הזכות לבוא להגיד לכם בוקר טוב היום. אני בעצמי גם מדריך טיולים שנים רבות ומטייל לא מעט עם קבוצות. ובחרת מקום מצוין להתחיל בו, עם כל הנוף והשמש פה וכל השילוב של הטבע, כי הכרמל הוא מקום ביוספרי מאוד מאוד ייחודי, גם מבחינת טבע, אבל גם מבחינת אנשים. והשילוב הזה בין האנשים בטבע הוא שילוב שמביא איתו המון המון סוגיות לתוך היישוב, ויש בה מגוון ממש רחב של גם אטרקציות. אני חייב להגיד שאתם מורי דרך כאן, אני לא אעריך, אבל זה חשוב לי להגיד לכם, שכשהזמנתי את זיו לעשות פה כתבה לפני בערך חודש על דליה, ואמרתי לו בטלפון, תקשיב זיו,
אני רוצה לקחת אותך לאיזו אישה שעושה פה יוגה. מה נסוף עם היוגה, דרוזים, מה? והוא הלך איתי לשם ועשה כתבה מדהימה, ומה שאני מנסה להגיד, שהמוצר הדרוזי זה כבר לא הפיתה והלבנה. זה כבר מזמן לא אגב. ומי שנובר ומגיע באמת להדריך ורוצה לראות את הדברים המיוחדים, יכול פה למצוא דברים היום מדהימים, שבחלקם נקשרים בצורה ישירה לרוחניות, לנשמה הדרוזית, לאמונה, לגלגול נשמות, לדת, אבל היא באה היום מהמקום המערבי השונה, שהוא לא היה היום. כל חוגי היוגה, מדיטציה, אוכל, סדנאות אומנות, יש לנו פה אומנים שמייצרים תמונות, ואתם תהיו בחצר חלק מהם, פסלים ברמה בינלאומית, בתחומי החרס, העיצוב, היד, העבודה, כל מיני דברים, מעבר לפיטה והלבנה, אפילו זכינו להיות ביחד בסדנת סושי, דרוזית, כן. אז היום המגוון הוא הרבה יותר גדול, ומדריך שמגיע לפה יכול למצוא ים של דברים, שאני בטוח שכל אחד מכם היום מקבל איזה חידוש לפחות של אחד או שניים, כי יש פה דינמיקה גדולה מאוד של התחדשות. אגב, זה לא רק בדליה ועוספיה, זה בכל הכפרים. בכל הכפרים מבינים שהמוצר הרגיל, התרבותי, כבר לעוס, כולם מכירים אותו, וזה הזמן לחדש. ויש עוד תופעה אחת שהיא מאוד חשובה, ואיתה אני אסיים, ש-80% מהעסקים האלה מנהלות אותם נשים היום. לא יודע כמה זה יפה, מה אתה שמח? אני עובד במקצוע של נשים, אני אחות. פעם היה לי מילה בבית, היום אני מקסימום יכול להגיד כן אשתי, וזהו. כן. לגמרי, כן, קח את זה ותעשה ככה, וזהו, אני אומר בסדר. פעם היה לי מילה, תביאו לי, תעשו לי, היום כבר אין. כמה שזה ציני, אבל זה המציאות היום. 70% מהבנות הלכו לאקדמיה, רק 30% מהגברים. הלכו לצבא, לבנות בית, לעבוד, וזה יאללה מהר. נפתח פה פער לא קטן. כל בחורה עם תואר שני, התחתנת עם מישהו שהוא פחות מסכים ממנה. 37% גירושים בדלית אל-כרמל ועוספיה. אחד הגבוהים ביותר שיש. בשאר הכפרים הממוצע הוא פחות, 19%. אבל זה מביא תמורות ושינויים לחברה מאוד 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 משמעותיים. זה מביא עצמאות לאישה, היא כבר מכלכלת בית. מחזיקת התקציב, מביאה על זה, זה משנה את כל פני החברה. אגב, ברוב הממדים זה לטובה. זה לטובה. ולגמרי. ובדברים אחרים, כמובן, זה תלוי כל אחד ומשפחה, אבל בגדול, זה שונים שהחברה לא הייתה כל כך מוכנה להם. פשוט הולכים לבית הדין ומבקשים גירושים. יש לאישה, להבדיל מהדת הדת היהודית, זכות לגרש את בעלה. ואם היא מגיעה לבית הדין ובגט גירושין, היא מקבלת כמעט אוטומטית. כי עד שאישה מגיעה לבקש גירושין, סימן שיש שם איזה משהו. כן, כן, והיא יש לה זכות מלאה לגרש את בעלה, והיא זכאית גם לקבל 50% מהזה באופן אוטומטי. כן, מלבד כמובן מקרים חריגים, אבל יש לה מעמד מאוד מיוחד בדת שהוא לא קיים בשאר הדתות. אבל זה כבר נושא להרצאה בפני עצמה. אם הפעם בעל מבקש, צריך לבוא לעשות תהליכים. קודם כל מנסים לעשות את הגישור בהתחלה, לבדוק את הסיבות, להביא את האישה שהיא תסכים, שהיא רוצה גם להתגרש, להגיד את הסיבה, ואז לפי זה עושים איזו חלוקה ביניהם. אחוז הענה גדול מאוד של הגירושים נגמרים בדרך טובה. לא מגיעים אחר כך לערכאות משפטיות. הרוב נגמר בבית הדין השרעי, כי המגמה היא לגמור גם סיפורים של גירושים בהסכמה, ובהסכמה מלאה, למרות שזה גירושים. בכפרים יותר, נקרא להם אשכנזים, יש יותר, הרבה יותר גדול. שני כפרים מובילים היום, מג'דל שמס ודלת אל כרמל, שהם יישובים הרבה יותר פתוחים, אנשים לומדים יותר בחוץ, עובדים זה, פחות חקלאים, יותר עובדים, יותר תיירות, יותר זה, יש שם אחוז גירושים יותר גדול. לעומת כפרים אחרים שהאחוז הוא פחות מזה, אבל אין ספק שהמעמד הזה של האישה הביא איתו שינוי לא גדול מאוד לחברה, והחברה לא תמיד הייתה ערוכה מהר מאוד לשינוי הזה, והיום הנשים שלנו נמצאות באקדמיה, ברשויות מקומיות, בתפקידים, בכל מקום שיש,
כמו שהגברים הדרוזים ידעו להיכנס לצבא על כמעט לכל תפקיד שיש, ויש לנו פה תושב אספי, שכן שלך שהוא טייס ואחרים, אז אנשים היום נכנסו כמעט לכל מקום שנמצא בחברה, הן גם משפיעות ויש להם את הסי שלהם, וזה ככה חלק מהתמורות שאני אוהב תמיד להזכיר אותם, אבל הן מאוד מעניינות גם ברמת המחקר, ואני קצת עוסק גם בזה. ואיך הכפר מתייחס לגרושה? פעם גרושה הייתה בסיטואציה לא פשוטה. היא גם לא יכלה להתחתן, גם לא, גם היה לה לא נעים להתחתן. היום, לא נעים לי להגיד לך, אבל היא חיה טוב, אחי. אתה מבין? מה רע לה? מה רע לה? אין לה בעל על הראש, היא מקלקלת, כסף יש לה, הכל יש לה. יש שאלה בנושא הזה, בחברות מסורתיות, בדרך כלל הנחלות הולכות עם הבנים, זאת אומרת, מבחינה פרטית התגרשם, היא לבואה במקרים צריכה לעבור להורים שלה, נכון? לא, היום זה כבר לא. אם יש לה ילדים עד גיל, אם יש לה ילדים עד גיל 13, לרוב היא נמצא, נשארת בבית והבעל יוצא. כי יש לה את החובה של לחנך להיות עם ילדים, אלא אם יש ביניהם איזשהו הסכם של חלוקה, היא בכל מקרה זכאית ל-50%, זה יכול להתבטאות גם בכסף. יש גם מקרים שהגבר נשאר בבית שלו, אבל הוא מחויב לבנות לבית לעצמה ולדאוג לילדים שלו עד שהם יהיו בני 13. אז החלוקה בעניין הזה היא באה לטובת האישה, אבל היא לא באה סתם לטובתם. כי זה מה שצריך להיות, לדעתי לפחות, כי בסופו של דבר היא נושאת בנטל גם של חינוך הילדים יותר בחברה שלנו, ואז מי שנושא בנטל הזה הוא צריך גם לקבל יותר, כי זה מה שקורה. וואו, כן, אני לא אקח לך את זה, אני מתנצל, אני חייס לך כבר לזה, אבל... השאלה פה היא איך הקשר שלנו עם האנשים של הגולן. יש לנו קשר מצוין איתם, אנחנו גם, יש לנו מתחתנים אחד מהשני, הם נמצאים בעמדה... אפשר להתחתן עם מג'דה, אבל לא עם אוספיה. לא, האמת שהיא היום שהיא גם וגם. בין מג'דה לבוקעתה כמעט ואין, אז זה כבר יוצא אותו דבר. אבל אני רוצה להגיד שהם נמצאים במעמד, עד לפני כמה שנים הוא היה לא פשוט, היום הוא הרבה יותר קל ופשוט. פעם היו כל יום הם בסכנה, הם חוזרים אחר לסוריה, לא חוזרים לסוריה. היום המעמד שלהם הוא כבר לא ארעי כל כך, הוא יותר קבוע בהרבה. סיפור הרבה יותר מורכב שצריך עליו איזה שעה וחצי הרצאה. אני יכול להגיד אבל שזאת עמדה שיש בה המון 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 רגישות. זה לא דוכוטומי, זה לא שחור ולבן, אם יש להם תעודה או אין להם תעודה. יש שם עד היום משפחות שהן חצויות, חלק גר בסוריה, חלק גר כאן. יש שם לא מעט רופאים שהיום נמצאים בבתי החולים הישראלים שלמדו כולם בדמשק. ואם היה לו תעודת ישראלי, הוא גם לא יכול ללמוד שם. והלימודים, רק תדעו לכם, שהלימודים בסוריה הם בחינם. כן? והם אגב, ברמה מאוד גבוהה, רובם המוחלט עובר גם פה במבחן הראשון. הם לומדים ברמה מאוד גבוהה. אז זה גם הלימודים, גם הקרובים, וגם, תשמעו, רק לפני שנה וחצי הייתה את המלחמה שהייתה שם, והיה את כל הרגישות הלא פשוטה בין אלה שגרים פה לאלה שגרים שם. זה, בוא נגיד ככה, רגישות מאוד גדולה. זה אין מישהו שם, גם שם, שייתן לך תשובות מלאות על כל מה שאתה רוצה לחשוב, אבל לדעתי הם, לפחות בשיחות איתם, הם חיים פה טוב, טוב להם, הם מתפתחים, חלק בלתי נפרד בכל מה שקורה כאן. כשנכנסים איתם לעומק ופשוט לקחת אותם למקומות פוליטיים יותר, לא נוח להם עם זה, אפשר גם להבין את זה. והם חיים טוב, מפתחים כלכלה, תיירות, אתם גם טיילים שם, אתם יודעים, מקבלים אנשים. פחות בהרבה, אבל היא כן קיימת. מאז שעשו את הסרט של הקלה הסורית, כלכלו פה הרבה, אבל כן, בגדול היא קיימת, אבל היא הרבה פחות. היום הגבולות לא פתוחים כמו פעם. פעם היה אפשר להעביר קלות הרבה יותר קל וכל מיני דברים. אבל יש היום מלחמה, המצב הוא לא פשוט. אנחנו בגרי זמנים קצת. כן, אני מתנצל, אני לא באתי לגזול מזמנכם. כן, אבל שמחתי מאוד לפגש אתכם כאן הבוקר. זה כבר המדריך שלנו. וכן, מאחל לכם יום מוצלח וכיפי, ותבקרו בכפרים ותגיעו לקדם תיירות, ואם צריכים משהו אני אביא גם את הטלפון לדניאל שיעביר לכם. אז מה נשאר איתנו קצת? אני אצרף אליכם גם יותר מאוחר. תודה רבה. תודה רבה. דניאל. דניאל, כן. שלום, נעים מאוד.
טוב. אוקיי, חברים, אנחנו נמשיך. אנחנו כבר נכנסנו עמוק לתוך החברה הדרוזית. אני אחזור קצת לבסיס, כן? אני רוצה להתחיל... כן, נכון, נכון, מאוד. אבל אני רציתי להתחיל בכל זאת מהבסיס ולקלף את השכבות לאט לאט, אחת אחת. אני אחבר אותך לקבוצת וואטסאפ של הטיול, מי יהיה מתנדב אמיץ? אתה איחרת, בוא. זכית. אתה הולכת עם הקרוקס? יהיה בסדר. לא מסתכלים למטה? לא, הכל בסדר. כך, תלבש. איזה כיוון? לא משנה. למה? אל תעמוס לי אותו, אתה תשים. רגע, זה מלאכותי או אמיתי? אמיתי, הכל אמיתי. זה שפם. רגע, שפם. טוב, יאללה. אוקיי, אז חברים, אז למי שפחות מכיר, כן? החברה הדרוזית מתחלקת לשני חלקים עיקריים. האנשים הדתיים, האוקל, אוקל זה מלשון בינה, אלא ש... אוקל בעין? אוקל בעין, אוקיי? אנשי הבינה, אשר ספרי הקודש פתוחים בפניהם ורזי הדת פתוחים בפניהם, אל מול הג'ואל, שזה סוג של הבורות, זה לא שהם טיפשים, אבל פשוט הם אינם חשופים. וכל דרוזי יכול לבחור איכן הוא יהיה. אז יש את הדרוזים האשכנזיים החילוניים, אוקיי? הג'והל כמו ספי ורוב הדרוזים שאתם רואים. אבל בדרך כלל, אם לא תראו אותם בדליה וספיה, לא תדעו שהם דרוזים. כי הם נראים כמונו, כמוכם ולבושים רגיל. אבל כשאתם רואים מישהו לבוש ככה, או עם הכובע שנראה יותר מאוחר של השייח עם הדרוזים, וכובע לבן, מין טורבן לבן כזה עם כיפה אדומה, אבל בכל מקרה, כל מי שמגדל שפה, כובע ואת המכנס חיתול, תדעו שהוא שייך לחברת האוקל, אוקיי? עכשיו השאלה היא למה, מה המשמעות של הלבוש הזה? טוב, יש אגדה שאומרת שהפואנטה של החיתול הזה פה, זה כי אם, הנה כולם מדקלמים את זה, כי המשיח... האמונה הדרוזית אומרת שהמשיח יוולד מגבר וככה אפשר לתפוס את המשיח. חברים, זה הכל נולד כי כנראה זה מורה דרך הקשיב לסיפורים ואגדות של איזה נהג מונית. קשקוש במיץ, ממש, שטויות במיץ, אין שום קשר למציאות. אוקיי? הסיבה העיקרית, חברים, למכנס הזה היא סיבה ביולוגית. אני אסביר. חברים, כשגבר רואה בחורה נאה, מה קורה? מתרחש תהליך ביולוגי. אוקיי? ובתהליך הביולוגי הזה מתרחשים דברים שפחות ראויים לאדם דתי שאמור לשמור על טוהר. כל עוד לובשים דבר כזה, אף אחד לא יראה ולא ידע מה קורה שם למטה, אוקיי? כנ"ל חברים, השפם. חברים, השפם הוא לא בשביל לגרד את האף, כן? לגרד לך? אבל המטרה שלו זה לא לגרד באף. המטרה של השפם זה להסתיר את החיוך. חיוך זה דבר מזמין, זה בעצם פלירט, אוקיי? חיוך זה יוצר פלירטות. הדרוזים הדתיים, כולם מגדלים שפם כדי להסתיר את החיוך, ממש כך. אז לכן מילת המפתח פה היא דווקא צניעות. לא משיח שיוולד מפה, בסדר? אם תשמעו עוד פעם מורה דרך שמספר את השטות הזאת, תגיד לו שאיך לעשות קצת שיעורי בית, בסדר? זה אגדה יפה, אבל זו רק אגדה. עכשיו לגבי נשים, הסיפור הוא זה, אוקיי? גם אין לובשות מטפחת לבנה שמכסה את הראש, אבל הכל בנושא הצניעות. ובגד שחור שמכסה את כל הגוף. הבנות הדרוזיות הלא דתיות, הג'והל,
אז הן יותר זורמות, פחות מקפידות על הצניעות. במיוחד ככל שהן מתקדמים עם השנים, וכמו שהוא סיפר, הן יוצאות יותר לחברה המערבית, וגם פחות, יותר ויותר מתרחקות מהמסורת. אוקיי. שאלות עד כאן? יש תהליך בחירה שאתה בוחר להיות ג'ואל או... כן, כן. בגדול, עד גיל 15 כולם מוגדרים כאוקל. לצורך העניין, לכל ילד עד גיל 15 רשאי להגיע לבית התפילה, רשאי לקרוא בספרי הקודש, הכל פתוח בפניו. בגיל 15, הילד או הילדה צריכים לעשות את הבחירה המודעת, האם הם רוצים להמשיך או לא. בעבר, הרוב היו ממשיכים והופכים להיות עוקל, אנשים דתיים. כיום, הרוב המוחלט בוחר דווקא, בוא נקרא לזה, הדרך הקלה, אוקיי? אפשר לחזור או שגם... כן, אפשר לעשות את המעברים, אבל עוד פעם, זה לא תהליך שאתה עושה אופ, אופ, כן? זה לא ככה, כן? זה תהליך של, הבנה פנימית, וזה לוקח זמן, ולא לא ככה בקפיצה. אין כיסים? אוקיי? אין כיסים? זה הגרסה הסינית, מה אני אעשה? סליחה? מי שבחר בדרך הזאת... לא, לא, הלימודים הם אותו בית ספר, פשוט הדתיים הולכים לבית התפילה וכו'. אבל יש תהליך שכאילו ככל שאתה מזדקן, יותר ויותר אנשים חוזרים אל הדת, מתחילים לחשוב על העולם הבא ואומרים בואו נחזור לעולם הטוהר. בסדר? אז למה זה דת סודית? אז אני אתייחס לזה בהמשך, אני מדבר ככה יותר לעומק על הדת. סוגיה הבאה, אתה יכול להמשיך לעמוד פה. אוקל וג'ואל, זה המילים? אוקל, אוקל וג'והל. אם תרצה, אני אשתמש בדתיים וחילונים. אוקל וג'ואל, למה? ג'הל זה בור ועם הארץ. כן. אז עוד פעם, זה לא כמילת גנאי, אלא כפשוט אלה שאינם חשופים לכתבי הקודש. חברים, הסוגיה הבאה שככה מעניין אותנו היא קצת נושא הזהות הדרוזית. האם הדרוזים הם מוסלמים? חברים, מי חושב שדרוזים, דרוזי שווה מוסלמי? לא, לא, יש... הם מתפצלו מוסלמים. אז חברים... זה, אוקיי, אז הדת הדרוזית אכן נולדה לפני, הדת הדרוזית אכן נולדה לפני 1,000 שנים במצרים, אוקיי, התפצלו מכת האסמאעיליה השיעית, אבל חברים, התשובה אם הם מוסלמים, התשובה תהיה כן ולא. כן ולא, ועכשיו אני אסביר, בסדר? רפי, אצלך. אז עמית, להעביר, כן? הם מאמינים הנביא מוחמד, חוגגים את חג הקורבן. נכון. אוקיי? הקוראן מבחינתם ספר קודש. אוקיי? לכן, עוד פעם, אני לא סתם אומר כן ולא, כן? אז אומנם השורשים באסלאם, אך הם יצאו ממנו, כמו שאמרת, כן? כי מלבד מוחמד, הם מאמינים בעוד עשרות נביאים. מגוון דתות כולל כל נביאים שיפתיעו אתכם, כמו סוקרטס, אפלטון, אפילו פיתגורס, הידוע לשמצה מספרי בני גורן. אז... אתה נביא? כן, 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 כן. מה זה נביא? אז נביא זה מישהו שהערכים שהוא ייצג, הם יכולים להזדהות איתם ולקחת אותם. ומוחמד הוא באותו רמה כמו כולם? קשה לעשות פה רמות, זה קצת לא מדויק. זה לא הדרך הנכונה לחשוב על זה, כי הם לא מסתכלים על זה בתור הבן אדם, אלא מה הוא ייצג. בסדר? אז לא נשווה פה רמות של נביאים. למרות שיש את הנביא הכי חשוב, אוקיי? ואת יתרואים הרימו למעלה. כן. ואת נביא סבלם גם. אז בוא נגיד, יתרוא הכי למעלה, אחריו אליהו, אבל בסוף הם מחלקים, אני פשוט רציתי להיכנס לזה קצת יותר בהמשך, הם מחלקים את כל הנביאים לחמישה עקרונות שונים, ואז כל נביא לפי הערכים שהוא ייצג, מתחבר להם לאחד מחמשת העקרונות, או הסט ערכים לצורך העניין. הצבעים בדגל גם הולך, נכון? בגלל זה נגיע לזה בהמשך, כן. בסדר?
ואז אחר כך אני אסביר למה כל זה שטויות. בסדר? אני אסביר לכם את זה, ואז אני אסביר למה זה שטויות. לא, לא. למה, למה חכמי הדת, הדרוזים, יגידו, זה הדרך השטחית להסביר את זה, כן? אבל, אוקיי, בהמשך. כן. אז אמרתי, כאילו, בהתחלה אמרתי לכם, מאמינים במוחמד, מאמינים בקוראן, חוגגים חג הקורבן, אבל את חג הקורבן הם חוגגים אחרת. נביאים הם מאמינים בעשרות נביאים שונים אחרים. כולל נביאים שהגיעו אחרי מוחמד, וזו כבר כפירה באסלאם. את חג החורבן הם חוגגים אחרת לגמרי. איזה נביאים הגיעו אחרי מוחמד? איזה נביאים הגיעו אחרי מוחמד? מבחינתם יש... יש איזה... איסמאעיל, אבו איברהים, אבו אבדאללה, חכם באמר אללה. לא, בודה הרבה לפני. בודה מחזיקים ממנו? כן, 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 כן. הם שוללים את חמשת עמודי האסלאם, כלומר באסלאם, כן. זה סוג של סינקרטיזם, הדת הזאת? לא, אני לא בטוח שאני יודע מה זה סינקרטיזם. זה מיזוג דתות. לא, זה לא מיזוג דתות, לא, לא. הם, הדרוזים, לקחו את הדבר הבא. בואו נסתכל על ההיסטוריה, נראה מי האישים, לא דווקא מי שמוגדר כנביא, אלא מי האישים הרלוונטיים שחלקו עם העולם ערכים שהם יכולים להזדהות איתם ואימצו אותם כנביאים. בסדר? אבל זה לא של מיזוג של דתות, ממש לא. בסדר? אז אמרתי שהם לא מקבלים את חמשת עמודי האסלאם. מי שפחות בקיא, חמשת עמודי האסלאם זה השעדה, שזה השמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד של המוסלמים. העדות. כן, העדות, החאג', עלייה לרגל, חמשת התפילות, מצוות הצדקה וצום הרמדאן. הדרוזים לא עושים את כל זה, אוקיי? אין רמדאן? אין רמדאן, לא. יש דרוזים שכן צמים, אבל זה לא מצווה דתית. זאת אומרת, המטרה דווקא אצלהם בתקופה הזאת זה לעשות חשבון נפש פנימי. חלק מהם בוחרים לצום, אבל זה לא מצווה דתית. זה לא מעמודי... כן. אז חברים, הדרוזי החילוני הממוצע יגיד לכם, אני מוסלמי, מה הקשר? דווקא השייחים הדרוזים יגידו, ברור שאנחנו מוסלמים. אנחנו חלק מהזרם של האסמאעיליה, של האסלאם השיעי. כמה דרוזים יש? יש בארץ כ-150 אלף דרוזים, בסך הכל בעולם כמיליון וחצי דרוזים. זאת אומרת, בישראל יש כ-10% מהם. חצי, יותר מחצי, כ-60% מהדרוזים נמצאים בסוריה, ג'בל דרוז, עוד כשליש בלבנון. ממש בודדים בירדן, אבל היתר מפוזרים צפון אמריקה, דרום אמריקה. צפון אמריקה? כן, עוד פעם, זה אחוזים נמוכים, כן? שהיגרו לשם. כן, כן. מה, מותר לדרוזי להגיע? תשמע, לא, הוא יוצא מהקהילה הרי. אחת מהעקרונות זה שדרוזי, שהעקרונות הדת זה שדרוזי חייב לגור בתוך הכפר, בתחומי החברה הדרוזית. חייבים להתחתן רק בתוך הקהילה. אבל היום הם קורא אחרת? אז כן. כן? כן. אני עוד פעם, גם לזה אתייחס תכף. בסדר? על הדרוזים שבחול, לצורך העניין. כן. בארץ מקפידים. הרוב, כן, המוחלט. אבל יש מקרים בודדים. אז דווקא אמרתי, השייחים הדרוזים יגידו ש... שהם דווקא כן מוסלמים, לפי ההגדרה שלהם. אז אם נסכם את זה, הדת הדרוזית זו דת עצמאית ונפרדת, אבל היא כן שואבת את שורשיה הראשוניים מהאסלאם, ובעצם התשובה היא, תלוי את מי אתה שואל. שאלה הבאה, חברים, האם הדרוזים הם ערבים? מי חושב שכן, מי חושב שלא? ערבים בטח. ערבים. למה בטח? יש פה דרוזי אסלי. הוא אומר לך למה בטח? האם פרסי הוא ערבי? פרסי הוא בטוח לא ערבי. ערבי זה כל אחד שמדבר ערבית? יפה, אז הוא אלה נכון. הסוגיה היא מה ההגדרה של ערבי? ערבי
יש מפקדי אוכלוסין מהמאה ה-17, אני חושב שהדרוזים פשוט נעלמים כי ספרו אותם ביחד עם הטאקיה כל כך הצליחה שבכלל ספרו אותם ביחד עם הערבים בלי להבדיל. זה נכון. וקופטים, נוצרי קופטי. הוא לא ערבי. לא ערבי? נוצרי קופטי אינו ערבי. ערבי? זה גם יצא ממצרים. עוד פעם, תלוי איך אתה מגדיר ערבי. במקור ערבי זה מי שיצא מארצות ערב, מאזור ערב הסעודית, מחצי האי ערב. אז הם לא משאר הדרוזים. אוקיי, אבל עוד פעם. השאלה איך הם זה יתגלגל, עוד פעם. אז עוד פעם, התשובה היא כן ולא, אוקיי? ותלוי את מי אתם שואלים ואיך מגדירים ערבי. בגדול הם לא רואים את עצמם כחלק מהאומה הערבית. אבל הדרוזים, רוב הדרוזים, אם תשאל אותם, יגידו, כן, אני ערבי. אז אם השאלה, אם ההגדרה היא ערבי הוא זה שדובר ערבית, בוודאי שהם ערבים, כן? אבל חלק פחות אוהבים את ההגדרה הזאת, במיוחד בארץ, כי בארץ ערבי יש לו קונוטציה לא תמיד חיובית. אבל זה חלק מהבעיות זהות שמתמודד איתם כל דרוזי. ואתם חושבים שלנו יש בעיות, כן? אז הדרוזים, תחשבו, לא יותר קל להם, זה בטוח, כן? אז כמו שאנחנו שואלים את עצמנו מה הזהות שלנו, או לפחות מה הסדר של הדברים. האם אני ישראלי, יהודי, ציוני, דתי-לאומי, כל מיני דברים, כאילו, באיזה סדר אתה שם את הדברים? אז גם הדרוזים שואלים את עצמם את הדברים האלה כל הזמן. ואם נסכם את הנושא של כן ולא ערבים, מוסלמים וכולי, אז בקרב הדרוזים יש בדיחה שאולי תשמע לכם מוכרת. שני דרוזים, חמש דעות. מוכר לכם? כן. שתי דרוזים, חמש דעות, כן? תפתור, אה? הם יקרו את זה מאיתנו. כן. יכול להיות, אני לא יודע, אבל זה הבדיחה בקרב הקהילה הדרוזית. תופתעו כמה קווי דמיון יש בין היהודים לדרוזים. רואים שאני מחייך? לא. אז חברים, אנחנו מדברים על דת שאינה מיסיונרית, היא גזרה על עצמה להיות מיעוט, ברחנו ממצרים, נרדפים אלפי שנים, שאלות הזהות עדיין פתוחות, ובקרב הקהילה הרפורמית בארצות הברית וקנדה ודרום אמריקה, יש בעיית התבוללות קשה מאוד. אני דיברתי על בעיות הדרוזים הרפורמיים בארצות הברית, כן? יש רפורמיים? הם לא קוראים לעצמם הקהילה הרפורמית, אבל זה מה שקורה בפועל. חילונים. כן, הדרוזים, בקרב הדרוזים בארצות הברית, קנדה, כשהם הגרו לארצות הברית, קנדה, דרום אמריקה, הם לא הגיעו לכפרים דרוזים סגורים. הם לא יצאו דת דרוזית חדשה. בוודאי שלא, לא, לא. זה לא רפורמי. אתה נפס לקטנות. היה גל הגירה בתאריכים מסוימים? לא. זה לאורך עוד תקופות. כן, זה דווקא יותר עניין מודרני מערבי היום. לא לפני 100-200 שנה. זה מסיבות כלכליות? כן, כל מיני דברים שככה מאגרים לחיים הטובים במערב. האבות הרבה פעמים כן רוצים לשמר את המסורת בעיקר על ידי שהילדים שלהם התחתנו בתוך הקהילה. הילדים שכבר בתוך בית ספר ב-LA ובטורונטו ועם מלא מלא אמריקאים וקנדים וכולי, כבר פחות זורמים על זה. ולפחות לפי הסטטיסטיקה שאני שמעתי משייח דרוזי שעשה על זה מחקר, הוא גילה שכ-90-95% התבוללות בקרב הדרוזים. אז שם הקהילות פשוט נעלמות, כי אצל הדרוזים ברגע שהתחתנת מחוץ, נגמר הקו. נגמר הקו בשביל הילדים, לא בשבילך. כן, בסדר, אבל בסדר. כן. עכשיו חברים, עוד כמה דברים על שמות, כן? מאחד השם דרוזים. תאמינו, לא חברים, השם דרוזים, בהכל אשמים היהודים. היהודים אשמים בהכל. במקרה הזה צירוף של שני יהודים. אחד, אמרנו שהדת הדרוזית התפצלה מהאסלאם השיעי לפני כ-1,000 שנים. אמרנו שאם תשאלו כל דרוזי, הוא אגיד לכם שהדת הייתה קיימת שם תמיד, פשוט רק לפני 1,000 שנה התגלתה לאנשים. אבל היא תמיד הייתה שם. אבל אחד ממפיצי הדת הדרוזית הראשונים, שמו היה נשתקין אל-דרזי. נשתקין אל-דרזי, בחור בכלל במקור פרסי,
ונשתקין אל דרזי. אבל מה אמר שאמרת שהוא היה? פרסי. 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 במקור, כן? יואב, תראה לזרום, יואב. כן. לצורך העניין לא ערבי במקום, כן? אבל לא, זה לא קריטי. אותו נשתקין אל דרזי היה ממפיצי הדת הדרוזית הראשונים, אבל אבל באיזשהו שלב האדם הדרוזי עלה לו לראש, ובמקום להפיץ את ערכי הצניעות, הוא התחיל להפיץ דברי רעב ויוהרה על עצמו, שהוא שליח האל, שהוא התגלמות האל על פני האדמה, בעצם הפך בעיני הדרוזים לבוגד. בשלב הבא, מטעמי צניעות הוא כבר הוצא להורג, והוא הפך למין מילת, כאילו, לסוג של מילת גנאי בקרב הדרוזים, אבל מי שקרא לדרוזים מבחוץ, כדי, כמילת גנאי, קרא לקהילה הדרוזית, לדת הדרוזית, אתם מאלה של נשתקין אל דרזי, אתם הדרוזים. אז בעצם זה התחיל כמילת גנאי, אבל בפועל הדרוזים לא כל כך שמחים עם השם הזה. אז יש בנו מערוף, שזה בני החסד. בנו מערוף. בנו זה בני מערוף חסד. בני החסד, אנשים שעושים חסד ודברים טובים. והשם העוד יותר חשוב שאותו הם הכי אוהבים זה אל מווחידון. אל מווחידון, המייחדים, המונותאיסטים, המאמינים באל אחד. אל מווחידון. אבל עם השנים גם משלים עם השם דרוזי. אז חברים, רק לסיים את הנושא הזה של נשתקין אל דרזי. שייך דרוזי שחקר את ההיסטוריה של אותו נשתקין אל דרזי, גילה שאימא שלו מפרס הייתה יהודיה. מסקנה. אוקיי? הדרוזים קרואים על שם מישהו שהוא לפחות לפי הלכה היהודית, יהודי. אז מי היהודי השני? יהודי נוסף, אחד התארים החשובים בהיסטוריה, יהודי יקר בשם בנימין, מהעיר מתודלה, הידוע בכינויו בנימין מתודלה, במאה ה-12 לקח תרמיל ומקל, אבל גם מחברת ועט, ויצא לטייל לו במזרח. אוקיי, יצא מספרד, אבל טייל בכל, חצה את כל אירופה, טייל דרך כל הלבנט, המשיך עד הודו, חברים, הקדים את מרקו פולו באיזה 100 שנה בתור מגלי ארצות המזרח עבור עולם המערב. וכשהוא הגיע לכאן ללבנט, לצפון ארץ ישראל, אזור לבנון, אז הוא פגש קבוצה אתנית מעניינת ולא מוכרת, וכך הוא כותב, היא האומה הנקראת דרוזיים. ואין מלך או שר השולט בהם, הם יושבים בין הערים ועד חרמון גבולם, הם אומרים שהנפש בעת יציאתה מגוף האדם תיכנס בגוף ילד קטן שנולד באותה שעה, והם אוהבים ליהודים, והם קלים כצבעים על הערים ואין אדם יכול להילחם עמהם. אז חברים, 900 שנה שום דבר לא השתנה, כן? אנחנו עדיין מדברים על דרוזים שחיים בערי הצפון, אין להם הנהגה לאומית מוגדרת, על גלגול נשמות, אנחנו עוד נרחיב הרבה בהמשך. הם אוהבי ישראל, לפחות אלה שחיים כאן בארץ, והם עדיין לוחמים נועזים, וגם על זה אנחנו נרחיב עוד הרבה בהמשך. עכשיו, למה, מה המשמעות של הסיפור הזה, חברים? בימין מתודלה היה הראשון שהעלה על הכתב את קיומה של העדה הדרוזית. פעם ראשונה שהיה כתוב, הנה קיימים דרוזים. 112. עכשיו, כן. כן. אז בימין נתודה לחברים, כתביו תורגמו, הוא כתב בעברית, אבל כתביו תורגמו ללטינית, והספר שלו הפך להיות האורים והתומים של המסעות למזרח. לכל אנשי אירופה ב-300 שנים הבאות. וזו הייתה הפעם הראשונה שהוא עלה על הכתב קיומה של העדה הדרוזית. עמית, אתה יכול להתקשר לאמא להגיד לו שעשר ורבע אנחנו שם? אנחנו... מה, הוא נחשב להיסטוריון? אנחנו
אה? כן. היסטוריון או כן. נוסע? מטייל, הוא נוסע שתיעד. כן, סוג של, כן. אנחנו חייבים לעשות, לא אמר הכי מאוחר זה 10:15. אתה לא עוד תחזור למכוניות? כן, עוד דקה, עוד דקה. בסדר. אז חברים, אם נסכם, כן? כאמור, בכל השמים היהוד, כן? גם נשתקין אל דרזי, שהיה, הפך לבוגד, אבל על שמו התחילו לקרוא מסביב כולם לקהילה בשם דרוזים, וגם בנימין מתודלה, שהראשון שאלה על הכתב, וככה זה המשיך משם ואילך. כיום הדרוזים בסדר עם השם, אז, אבל איזה דרוזי סיפר לי שיש לו סטיקר על האוטו, אני דרוזי לא גאה, ואז על הצד השני של הסטיקר יש לו, אני דרוזי גאה. זאת אומרת, הוא לא אוהב את השם, אבל הוא כבר השלים איתו והוא בסדר עם זה. אז דבר אחרון בנושא שמות, חברים. אבל יש שזה התחנה הבאה. בוא נצא לדרך ל-10:15. בסדר, אני צריך עוד דקה כדי לסיים פה משהו. בסדר. לא, לא עוד דקה, אני צריך עוד... איזה ווייז, לאיזה נקודה אנחנו הולכים עכשיו? לעין אל בלד. אני אשלח לכם עוד פעם בקבוצה את עין אל בלד. כן. אני אשלח בווייז עוד פעם את עין אל בלד. כן. חברים, עוד סוגיה, חכו שנייה, רגע, חכו רגע. עוד סוגיה, אתה יכול בינתיים... להתפשט? תתפשט, כן, תתפשט בצניעות אבל. כן. חברים, קצת על הכפרים הדרוזים בכרמל, חברים. הכפרים הדרוזים בכרמל הוקמו לפני כ-400 שנה, אבל במקור זה היה כ-16 כפרים, אנחנו לא סגורים בדיוק על המספר, 14, 17, כ-16 כפרים שהוקמו כאן בכרמל, אבל רובם ננטשו עם הזמן, בעיקר כתוצאה מהתנכלויות של הכפרים הערביים מסביב. נותרו שניים, עומדים איתן, אוספיה ודליה, אבל הם קיימים כ-400 שנה, כמובן שאוספיה קיימת לפני דליה, הוא מדליה, אז הוא טועה. אבל אוספיה הוקמה ב-1630 ודליה ל-670, אז הוא מדליה, אז הוא... אני כבר עם הכבוד של אוספיה. אבל ספציפית על אוספיה, חברים, אפשר לצפות שכפר שקיים 400 שנה, יהיה סגור על השם שלו, על העגייה, על האיות. לא ככה דבר, חברים. קיימות... אוספיה. כן. חברים, קיימות כעשרות צורות כתיבה לשם הכפר אוספיה בעברית ובאנגלית. יכול להיות פה כמה מהן. הייתי בכל מפה כתוב אחרת. כל מפה כתוב אחרת במועצה. על השלט הראשי יש שתי כתובות שונות, אוקיי? זה לזכר 16 הכפרים. כן. אני דרך אגב מצאתי, מאז שהכנתי את זה, מצאתי עוד כמה איותים, אבל כבר היה חבל לי על הדיו במדפסת, אבל זה לא נגמר. בערבית הם סגורים עליי? אז בערבית הם כן סגורים על השם. יש לזה פירוש? כן. אז מקור השם אוספיה הוא באחד משני הדברים או שילוב שלהם. בערבית אסף זה מקום מלא רוחות, כן? אנחנו היום נגיע ל-30 קמ"ש ברוחות כאן מסביב. מקום מלא רוח, שערה. אסף, אוספיה מלשון שערה, כי אנחנו ממש קוראים פה לרום הכרמל, הנקודה הכי גבוהה בכרמל. זה לא אנטנה, אלא זה גבעה שנמצאת פה ליד. וההסבר השני לשם הוא שימור שם של כפר תלמודי בשם חוסייפה. שהיה קם, אז כן, חוסייפה בחטא, אז אנחנו לא יודעים להגיד בוודאות האם זה רק מהשם הערבית, שערה, או שילוב של שימור השם היהודי והמילה בערבית. בכל זאת, התייחסות קטנה למה שאנחנו רואים כאן. לא, לא, חשוב לי. חשוב לי, כן, זה. חברים, האנדרטה הזאת היא אנדרטה שמוקדשת ל... למלחמה שנשכחה. למלחמה שנשכחה. נשכחה. מתקנים אותי אנשים שנכחו, שלקחו חלק במלחמה. לא נשכחה, אלא הושכחה. זוהי מלחמת ההתשה, חברים, התקיימה בפחות או יותר שנות 67-70, אחרי מלחמת ששת הימים. בתקופה שכולם היו עדיין באקסטאזה. פחות התחבר לאנשים, הקטע של שבנינו נקטשים להם אי שם בתעלות סואץ, 450 קילומטר מבתי הקפה של תל אביב.
לא התאים לתקופה ולאקסטאזה, וזה היה רחוק מהעין, רחוק מהלב. עד כמה המלחמה הזאת נשכחה, חברים? היא אפילו הושכחה, כן? אני אהבתי את הביטוי הזה. מדינת ישראל אפילו לא הכירה בה כמלחמה, עד לפני לא כל כך הרבה זמן, רק ב-2003, 40 שנה אחרי, היא הוכרה כמלחמה באופן פורמלי. מדינת ישראל שיש בה עשרות אלפי אנדרטאות בכל הארץ. כמה אנדרטאות יש למלחמת ההתשה? שלוש. איך ידעת? כן? שלוש אנדרטאות בכל הארץ. איפה? אני עכשיו לא זוכר להגיד לך את השתיים האחרות, קראתי את זה. אבל למה פה? עכשיו, למה פה? כי גם אותן שלוש, אוקיי, ספציפית זאת, הן לא אנדרטאות שנבנו על ידי מדינת ישראל. זו אנדרטה שמתוחזקת, ממומנת, הקרקע נקנתה הכל בכסף פרטי של משפחת דוד אייזן. מי הוא אותו אייזן? בחור, אני אתחיל עוד בילד חיפאי, באמת מיוחד ויוצא דופן, שעוד בצעירותו באמת היה ילד ערכי מעבר לכל מה שניתן לדמיין. שתי דוגמאות קטנות, בביקור כילד, בן 15, הוא נסע לביקור באקו, עם הבית ספר, כן? טיול בית ספר, למה שהיום אנחנו מכנים בתור מוזיאון אסירי המחתרות. והוא התמלא רוממות רוח לקראת הביקור, היכן שהוצאו להורג אסירי המחתרות, היכן שהיה זאב ז'בוטינסקי בתא הכלא. הוא מגיע למקום והוא רואה שזה בעצם חצר של בית משוגעים. הם מסתובבים שם חופשי וככה לא בדיוק האווירה הנכונה והמתאימה למקום שכזה. עכשיו, ילד רגיל, אז הוא מתלונן למורה, אולי לאבא. הוא לקח את זה כפרויקט חיים בגיל 15, כתב עשרות מכתבים לכל חברי הכנסת, לשרים, ארגן מסעות הסברה לכל בתי הספר בארץ שהוא בא לארצות, שחייבים לתקן את זה, וזה נשא פרי, ובאמת המוסד לחולי רוח עבר למקום אחר, וזה הפך להיות לאתר מורשת לאומי מכובד ויפה, כמו שאנחנו מכירים היום. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, אורי אבנרי היה כותב מכתבים שמטרתם הייתה להרפות את ידי האימהות של לוחמנו. הוא כתב לה בגיל 16, חברים, כתב מכתב לאורי אבנרי, חביבי, אל תרפה את ידי האימהות, אלא תפקיד הלוחמים לחזק את העם. ולא להפך. רואים, ילד בן 16 שעושה כאלה פרויקטים, זה רק אחד מתוך רבים. הוא במהלך שירותו בתעלת סואץ, נפגע מפגז בפגיעה ישירה, הוא ועוד שבעה חיילים נפלו, שמותיהם מופיעים כאן. כבחור חיפאי, משפחתו ביקשה לתעד, לעשות לו הנצחה. אבל לא רק לו, אז מלבדו, המשפסוק שאתם רואים פה הופיע ביומן שלו שנמצא אחרי מותו, לא אמות ואפילו יארגוני, זאת אומרת, רוחי תמשיך לפעם גם אחרי מותי, גם אם יארגו אותי. חברים, יש לנו שתי דקות לעשות סיבוב קצר, רק למי שלא ראה את המפה המאוד מרשימה הזאת שמה, עם התצפית של הנוף, שמראה את כל המעוזים לאורך תעלת סואץ, ואנחנו למכוניות, אל היעד הבא, אין אל בלד. אוקיי, אין אל בלד. רגע, אז אורי אבנרי צדק בסוף, לא? אה? שאלה, אולי אני נכנס בהמשך. כן. אני נותנת לך מחמאות, אבל פשוט, לילה או לילה, תקשיב, אני לא ברובה אמרת בנושא של דרוזים, אבל אתה כבר... אתה כבר שדרגת אותנו כפול 300, לא כפול. אבל עוד 16 חייב לפרוח. מה לעשות? יש היום סגר. אז חברים, למי שלא מכיר, אמל אסד הוא לא רק... הם לא רוצים לשבת? מה? חלק רוצים לשבת, חלק מעריפים לעמוד בשמש, לא יודע. אלא אם אתה רוצה למסור דש. אני לא מודע. חברים, אמל אסד דמות מאוד מוכרת. בעדה הדרוזית, לא רק בכפר, בכל העדה הדרוזית, פעיל במגוון תחומים, אבל בנוסף לכל, הוא גם אח שכול, ונושא ההנצחה זו סוגיה רגישה ויוצאת דופן.
בחברה הדרוזית, אמל ייסד פרויקט מאוד ייחודי של הנצחה בשם בשביל הבנים, ואני אתן לו את הבמה לספר על זה. אתה רוצה את המיקרופון או ש... את המיקרופון של ההקלטה? המיקרופון של ההקלטה אצלך, בסדר, אוקיי. אתם שומעים אותי? לא צריך להאמין. אתם שומעים אותי? אפשר בלי? טוב, צהריים טובים, בוקר טוב לכולם. שמי אמל, כמו שדניאל אמר, אני תושב הכפר עוספיה, גדלתי פה, נולדתי פה. את התיכון עשיתי בחיפה בשנות ה-70. בוקר טוב. ממם? איפה? תזכיר לי. נו? פראג' מפתיע? פראג', בטח! בטח שאני זוכר, בטח! בקבוצה, אתה כל הזמן? תאמין לי, אתה... בטח שאני זוכר אותך. מה נשמע? בסדר. איפה? תכף נדבר על זה. גייסתי כמו כל החברים שלי הדרוזים בגיוס חובה בגיל 18. ובתקופה שהתגייסתי זה היה בשנות ה-70. אפשר היה להתגייס חוץ מאשר ליחידת המיעוטים, מה שנקרא יחידת הדרוזים, אבל ממש קצת לפני שהתגייסתי פתחו את יחידות הצבא, ואני התנדבתי לצנחנים והתקבלתי יחד עם עוד מעט מאוד חברים, וככה התחלתי את הצבא שלי בגדוד 890. המשכתי עד שהשתחררתי מהצבא אחרי 26 שנה. זאת אומרת, הייתי בכל תפקידי הפיקוד, התחלתי בצנחנים, כמו שאמרתי, והשתחררתי בדרגת התאלוף. בדרך השתתפתי בכל המלחמות שהיו מ-73, כולל מלחמת יום כיפור, כולל בקרב בחווה הסינית, כולל עוד דברים נוספים. עד שהשתחררתי ב-1999, כדי ללכת לפוליטיקה, היום זה מילת גנאי, אבל אז עוד איכשהו היה אפשר עם אמנון ליפקין שחק ויציק מרדכי, ולשמחתי הרבה אחרי 3 חודשים עזבתי, ואני לא מתקרב מאז למקום הזה, לא במוניציפלי וגם לא בארצי. השתחררתי מהצבא והשתחררתי גם מהפוליטיקה, והחלטתי שאני מנסה לעשות את מה שאני יכול בתוך העדה הדרוזית, לנסות לחבר את החברה, את הצעירים בעיקר, ולבנות חברה יותר טובה, לחבר אותם לחברה הישראלית היהודית, ולעשות כמה שאני יכול לטובת מרקם היחסים, גם ככה עדין מאוד. אז עשיתי הרבה פרויקטים עם הרבה חברים טובים שהצטרפו אליי, גם קרנות שהבאתי שיעזרו בחינוך, ברווחה, גם בכפרים, גם בפריפריה, ולא רק בכפרים הדרוזיים, גם במקומות אחרים בצפון, כולל בכפרים ערביים וביישובים בספר, על הגדר. אחד הפרויקטים ש... חלק מהפרויקטים זה הכנסת קרן רש"י לתוך העדה הדרוזית והמגזר הערבי, מה שלא היו בעבר. הכנסנו פרויקט שנקרא דרך הספורט, תפנית בחינוך, דברים, כמובן שכל הפרויקטים האלה בהתנדבות. בנינו בית ספר למדעים בירקה, בית ספר שמחבר את כל הכפרים הדרוזיים. כל יום מגיעים לשם ילדים מכל הכפרים, בית ספר תיכון, והיום הוא נחשב בין 5 או 10 בתי הספר הטובים בארץ. אני וחברים שלי יזמנו את הפרויקט הזה, וכמובן בהמשך זה הוכר על ידי המדינה. הפרויקט האחרון שיזמתי והקמתי זה פרויקט בשביל הבנים הדרוזים, פרויקט ההנצחה לזכר הבנים הדרוזים שנהרגו לאורך כל השנים. כאשר הפרויקט הזה התחיל לפני 8 שנים, אני רציתי בכלל להנציח את אחי שנהרג ב-93 בעזה, היה מילואימניק שנהרג ביחד עם עוד 2 חיילים, חברים שלו, שעלו על מערב, והיה באותו יום שרבין וערפאת חתמו על הסכם השלום או הסכם ההבנות, ממש באותו ערב שהם חתמו על
ההסכמים, קברו אותו ביחד עם עוד שני חברים שלו, והחלטתי להקים איזשהו מפעל הנצחה לזכרו ולזכר כל הבנים הדרוזים. אז התלבטתי הרבה שנים, ובסוף החלטתי להקים פרויקט שנקרא בשביל הבנים הדרוזים. הפרויקט מתחיל, או השביל מתחיל מדאלית אל כרמל, מאזור יד לבנים, עובר דרך כל הכפרים הדרוזים, אפשר לטייל בו, ואפשר לעשות עליו כל מיני אירועים, אפשר לרכב באופניים, ובסוף הוא מגיע לנבי שואב, כאשר הוא עובר דרך כל האתרים ההיסטוריים ואתרי המורשת של העדה הדרוזית. יש לכם אחר כך מפות, תסתכלו על השביל הזה ותראו את זה. השביל לא מסומן כולו עדיין, רק בפעתי הכפרים, בכניסות וביציאות מהכפרים, אתם רואים אבנים שמסמנות את השביל. התחלה ביד לבנים דאלית אל כרמל, באזור המוחרקה, ממשיך דרך כל הכפרים הדרוזים, עובר בתוך הכפרים כדי להיכנס לתוך הכפרים ולתוך האתרים. יש ספר שכתבנו אותו לפני 4 שנים, 5 שנים. אפשר להשיג אותו, זה בחנויות, שמספר את הסיפור של השביל, את הסיפור של העדה הדרוזית, הסיפור של ההיסטוריה, המורשת, האתרים, כל האתרים, ובסוף אפילו יש פרק על מתכונים אותנטיים של אוכל דרוזי. יכול להעיד על הספר, באמת ספר נפלא, גם בעומק, שום דבר על העדה הדרוזית, גם במתכונים. מסתיים בנבי שואב, כאשר אנחנו לאורך כל השנה עושים, עם ישראל מטייל, זאת הכוונה שעם ישראל יבוא, יטייל על השביל הזה, משהו נוסח שביל ישראל. כמובן שהשביל הזה נושק בשביל ישראל ועובר לפעמים על שביל ישראל, על שבילים נוספים, לא חצבנו ולא חפרנו שביל חדש, אלא הסתמכנו על שבילים קיימים בעיקר, חוץ מקטעים שצריך היה לשפר אותם ולהסדיר אותם כדי לרכב על אופניים. אבל האורך של השביל זה 226 קילומטרים, ואפשר לעשות אותו במקטעים שונים. יש מקטעים רגליים ויש מקטעים של אופניים. תלוי, יש מקומות עם עליות קשות וירידות קשות לבית ג'אן ולפה, אבל בסך הכל זה שביל שאפשר לבחור את המקטע שרוצים ללכת אותו. אפשר ללכת בסביבת כפר, לעשות אותו מעגלי ולחזור לאותו מקום. אפשר לרכב אותו בארבעה מקטעים, ואפשר ללכת אותו בכמה שרוצים מקטעים. אנחנו אחת לשנה עושים אירוע שנקרא בשביל הבנים הדרוזים. אני לא יודע מי מכם היה והשתתף באחד האירועים האלה. יפה. יפה. זה היה מדהים שזה היה פה. היה בכרמל, כאן במוחרקה, בתחילת הדרך. אנחנו בנינו על כמה מאות אנשים שיגיעו, ובפעם האחרונה שעשינו במוחרקה, הגיעו מעל 10,000 איש. ו10,000 איש זה קצת צפוף. מה עוד שאחר כך גדל הפרויקט והגענו לממדים של מעל 15,000 איש, וזה מחייב גם בטיחות וחניות ויציאה וכניסה ודרכי חירום. לפעמים גם נשיא המדינה מגיע ורמטכ"לים. בקיצור, זה הפך להיות מסורת. השנה, לצערי, לא הצלחנו לעשות את זה בגלל הקורונה. היה באזור ספטמבר, תמיד באזור ספטמבר-אוקטובר. לא יום קבוע, זה תלוי גם בחגים. מה שם השביל? בשביל הבנים הדרוזים. אפשר להיכנס באינטרנט לכתוב. אפשר להיכנס באינטרנט לכתוב בשביל הבנים, ואז לראות את כל האירועים שהיו, ולראות את כל ההיסטוריה ואת כל התמונות ואת כל הסרטונים. אחד הפרויקטים הכי עוצמתיים שיש, אני אומר לכם, אני משתתף בהרבה אירועים, הרבה אירועים של ספורט, של מרתונים, של רכיבות. אחד האירועים היותר עוצמתיים שמחבר את כל עם ישראל, מהדרום לצפון, דתיים, חילונים, יהודים, לא יהודים, חיילים, הרבה חיילים, מפקדים, בני נוער וכן הלאה. ואני מזמין אתכם להגיע בשנה הבאה. אני מקווה שהקורונה תעזוב אותנו ונוכל לעשות את האירוע הזה. העברנו אותו לאזור צומת גולני, לאזור יער לוי, כי שם יש יותר מקום, והשביל עובר דרך שם. מה מהות האירוע? מה עושים? האירוע זה אירוע זיכרון והנצחה, אבל הוא אירוע חי, אירוע ספורט. באים בבוקר, ב-6 בבוקר, יוצאים לשלושה מסלולים, אחד רכיבה על אופניים, אחד ריצה ואחד צעידה. כך שכל המשפחה יכולה להשתתף, יוצאים מנקודה אחת, חוזרים מנקודה אחרת, הפנינג גדול של אוכל אותנטי, של באמת אחד האירועים היותר יפים ויותר מרגשים שיש,
חיבוק אחד גדול של אחד את השני, את היהודים לדרוזים וכן הלאה, אבל עם המשפחות השכולות כמובן, אלפי חיילים, אלפי בני נוער מגיעים לשם, אירוע ספורט ויש בו המון הפנינג והמון אהבה. מתחיל ב-6 בבוקר, נגמר ב-10 בבוקר, 11 גג, כולם כבר באוויר ומגיעים לפני כניסת השבת. כן. אולי תתייחס, למה החלטת להנציח דווקא בצורה הזאת? כי בדרך כלל עושים עוד קיר, עוד אבן, עוד רחוב על שם, אז אני החלטתי לעשות משהו חי. חי גם כדי שאנשים יבואו ודרך הרגליים יכירו גם את הילדים שנפלו, גם יכירו את המשפחות וגם יעשו ספורט ויכירו את, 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 את האדמה. ולכן אני חושב שגם אחי אהב מאוד לעשות ספורט ולרוץ. סליחה? מתי? בדרך כלל זה בקיץ, באזור ספטמבר, ככה בין החגים שיתאים לכולם. אנחנו מתלבטים השנה מתי לעשות את זה, בגלל שלא עשינו השנה אצל הקורונה, אז אנחנו מתלבטים אם נעשה אותו, נחכה עד ספטמבר או שנעשה אותו באזור אפריל, תלוי מה... יש טיולים מודרכים בשביל הבנים? יש טיולים מודרכים בשביל הבנים, יש בכל כפר מספר מדריכים מורי דרך, ובתוך הספר יש את, את האנשים האלה, באתר אגב, יש בתוך האתר שמות של מדריכים, מורי הדרך, יש בתוך האתר כל מה שאתם מחפשים לאורך השביל, כולל מקומות בילוי, כולל מקומות היסטוריים וכן הלאה וכן הלאה. למה? יש לכם מפה לא בספר, מפה כמו שמוצאים... לא, לא, לא. אבל השאלה שלך היא נכונה. מפה, אתה מחפש מפה 1:50,000, מפת טיולים. אנחנו בשלב לקראת הנצחת השביל הזה בתוך מפות, כמו שיש את בקרוב. גם אפליקציה, אפשר להיכנס לאפליקציה, עדיין זה לא מסודר, יש אתר, יש הכל, אבל עדיין אנחנו בשלבים. קרן קיימת ישראל לקחה לעצמה לעשות את השביל ולסמן אותו, אבל לצערי הרב... אני שמעתי מה שהתכוונת ועניתי לזה, אבל... עניתי לזה, אבל ברגע שמחלקים, אז כולם, אין תשומת לב. אני מקווה שבקרוב, אבל הבירוקרטיה במדינה קצת קשה. כי מי שלקח על עצמו לעשות את זה, זה קק"ל, כי זה פרויקט גדול עליי. עם כל הכבוד, לסמן אותו. כן, כנראה שהוא יודע למה הוא שואל. אני באמת הובלתי את המאבק לתקן את חוק הלאום. לעדה הדרוזית אין שום בעיה עם חוק הלאום. אין לנו שום בעיה עם חוק לאום, סליחה. אין לנו שום בעיה עם זה שהלאום של המדינה יהיה יהודי. אנחנו רוצים שהרוב יהיה פה יהודי, אנחנו חושבים שככה צריך להיות, אבל בשביל זה לא צריך חוק. כי במשך 70 שנה מדינת ישראל חיה ברוב יהודי ובחוק השבות ואין שום בעיה, ולא הייתה לאף אחד עם זה שום בעיה, ופתאום הגיע חוק הלאום שאני לא מבין למה חוקקו אותו, מיותר, והעדה הדרוזית מאוד, אבל מאוד נפגעה ועדיין פגועה, ושום דבר לא יחזור להיות מה שהיה. אם לא יתקנו את החוק. אני באתי בהצעה למדינה, לממשלה, לתקן את החוק ברוח של להשאיר את החוק הזה ולהוסיף סעיף של דמוקרטיה, של שוויון, יחד עם בכירי המשפטנים בארץ. ישבתי, אליקים רובינשטיין, שחר ליפשיץ, כולם פרופסורים עם כיפות, עמיחי כהן וסוזי נבות. הכנו טיוטה, הכנו משהו שהוא מתאים לכולם, חוץ מאשר לקיצוניים מפה ומשם. אבל אין עם מי לדבר, אין ממשלות, כבר שנתיים אין ממשלה ואין עם מי לדבר, וכל אחד מחפש, עומד על כדור, מחפש שלא ייפול. מקווה שזה יתוקן. 430 עד היום בכל מערכות ישראל, שזה מספר לא קטן. ההרוג האחרון זה הסגן אלוף של... הסגן אלוף פן, כן. כן, אתה צודק. מאי 1973, חמישה חודשים לפני המלחמה. סיימנו טירונות ומשם היינו אמורים ללכת הביתה ולקחו אותנו לדרום. לא ידענו למה. הייתם ברס תודר למעלה בהתחלה. כן. אני הייתי מגיסט ולא ידענו לאן לקחו אותנו. אבל ברגע שהגענו לשארם, ומשם הטיסו אותנו ל... רגע, אל תדאג, שנייה אחת, אני פשוט תחקרתי הבטם. התחלה לקחו אותם, איך הוא אמר, עדיין טירונים,
למעל שער המשך, כדי להגן מלמעלה על השדה תעופה של שער המשך, כי כבר יחידות של קומנדו, היה שמועות של יחידות קומנדו מצרים על שערים. כן, זה באבו רודס. הרגע שהביאו שלב אחר כך שנייה. שלב אחר כך הביאו את פלוגות הסגל של הנחל ממחנה 80 להחליף אותם, אז לקחו אותם וזרקו אותם לכיוון התעלה. תמשיך, סליחה. אוקיי, אז לא זרקו אותנו, אבל היינו באבו רודס, ושם הגענו על שדות הנפט מפני הקומנדו המצרי, בגלל שהיינו טירונים, שמו אותנו מאחור באזור אבו רודס, ולשם הגיעו שני גדודי קומנדו דרך האוויר, והיינו צריכים להילחם בהם, והצלחנו לחסל ולהשמיד ולשבוט שני גדודי קומנדו, שבמרדף האחרון גם המ"פ שלנו, מנו בן ישי, קיבוצניק ממעיין צבי, נהרג, ומשם באמת לקחו אותנו לחווה הסינית. בחווה הסינית גם כן שמו את הפלוגה שלנו מאחור, כי היינו טירונים, למרות שכבר הספקנו ללחם מה שהגדוד כולו לא עשה, אבל לקחו את המגיסטים ואת הארפיג'יסטים קדימה לאזור המגד והחוד החנית של איציק מורדכי, ואז אני נפצעתי שם בחווה הסינית ופינו אותי, ביחד עם עוד מי שנפצע ומי שנהרג. כן, קרב קשה מאוד, מאוד אחד הקרבות. מה? דוקטור דוד חסין היה הרופא הגדודי. מי? דוקטור חסין. דוקטור חסין, כשטיפל בפצועים, אני זוכר שפינו אותי, לא ראיתי כי נפצעתי בעיניים, אז פינו אותי והשכיבו אותנו באיזושהי תעלה עם כל הפצועים, והרופא היה צריך לעבור עם החובשים ולהגיד להם במי לטפל קודם ומי לתת עדיפות. לידי שכב הסמל שלי מנהלל, קראו לו בנימיני, הגמור. הרופא עבר לידו, אמר לחופשים, עזבו אותו, אין לו סיכוי. ואז אני שמעתי אותו אומר לו, דוקטור, אני אחיה. וטיפלו בו והוא חי, והוא היום יש לו משק. מה שסיפר לנו אבא. תודה רבה לכם. הוא היה צריך לקצר, כי הוא בדרך כלל נותן הרצאה של 40 דקות, אבל אני רוצה להסביר איך הוא הגיע לרעיון של ההנצחה דווקא בצורה הזאת. קודם כל שנבין למה ההנצחה היא נושא בעייתי בחברה הדרוזית, כן? יש גלגול נשמות. יש גלגול נשמות, מבחינתם אין שום משמעות לגוף, אוקיי? הגוף אין לו שום משמעות, הוא בסך הכל כלי בשביל הנשמה. לכן לא עושים הנצחה במובן של הנצחה כמו אצלנו, בגלל זה בוודאי לא בונים קירות כמו שהוא הסביר. להמליץ, יש סרט שנקרא ערפל של רפיק חלבי שמטלטל על הגלגול נשמות של החיילים. שלח בקבוצה אחרי זה. אז איך אמל הגיע דווקא לרעיון של ההנצחה הזאת? אחיו, דרך אגב, אני גר אצל עוד אח, כן? זאת אומרת, הם סך הכל 10 ילדים ו5 אחים. אני גר אצל אח שלו, שיבל אסד, אצל אח של אמל, ועוד אח של שניהם נפל, והבית שלו הפך להיות מצבת בטון, זה הבית הסמוך לביתי. האח שנפל קוראים לו וואפה אסד, שמלבד היותו לוחם מעולל, היה, כמו שאמל סיפר, בחור מאוד אקטיבי. לא סתם אקטיבי, הוא היה כל יום רץ המון קילומטרים, הולך ורוכב אופניים. וזה בדיוק שלושת הדברים העיקריים שהמסלול של בשביל הבנים עושה. לא סתם השם בשביל הבנים, זה כפל משמעות, לא רק דו משמעות, לא משמעות, גם בשביל הבנים שנפלו, אוקיי? גם זה שביל, אבל זה גם הוא בעיקר בשביל הבנים של העתיד. אבל אותו ופא אסד, חברים, היה בחג של נבי שואב, שזה, נבי שואב זה הנביא הכי חשוב עבורם יתרו, האתר של ציון קברו של נבי שואב נמצא ליד הכנרת, סמוך לטבריה, היה עושה אותו ברגל, לא היה יוצא מפה ורץ ברגל הלוך משוב במהלך החג. אין מצווה כזאת כלום, הוא פשוט אוהב לעשות את זה. אז הוא כל מקום שאפשר ללכת ברגל, לא משנה כמה מאות קילומטר זה, הוא היה עושה את זה. וככה בעצם אמל אסד קיבל את הרעיון ואת ההשראה לעשות את ההנצחה דווקא בצורה כזאת, כפי שהוא אמר, גם בצורה חיה, אבל גם שמנציחה את זכרו של אחיו. אנחנו לא שומעים אותך משם. בוא לפה. אני אשמח לשמוע מה שאתה אומר, אבל תבוא אליי. ותביא את הספר גם, אני רוצה להראות אותו. תבוא, תעמוד פה, נו.
הוא מאוד מעמיק באינפורמציה שלו על כל כפר, על השביל, על כל הדת והמסורות הדרוזיות למיניהן. אני באמת, באמת ממליץ עליו, וגם מסביר את המסלול, וגם כל אתרי הטבע בדרך. העומק שהוא נותן הוא באמת מושלם, בסדר? נמכר בחנויות. אוקיי. אז חברים, זה היה בנושא בשביל הבנים. מקווה לראות את כולכם באירוע הבא שיבוא עלינו לטובה. עכשיו חבר'ה, אולי איזה מילה על המעיין, כן? חברים, בשביל כל יישוב, הדבר הכי חשוב, כדי שיקום יישוב צריך קודם כל מים, זה המעיין שסביבו קם היישוב אוספיה לפני 400 שנה, אוקיי? לכן גרעין הכפר נמצא בדיוק מעלינו. אין אל בלד זה בערבית מעיין הכפר. סתם כזה שם גנרי. כן, יש הרבה אין אל בלד. מעיין הכפר. אז מוזרים פה, פעם זאת הייתה גם ברכה שהייתה מתמלאת ממש כולה. זה עובר שם לעוד ברכה שם. כן, זה עובר לעוד ברכה בהמשך. יש פה עוד כל מעברים יפים, מיני אקוודוקטים כאלה, אבל במקור גם חבר'ה, הברכה, מאחר וזה המעיין של הכפר, אז גם לפני החתונות, החתנים הקלות היו באים לקבל איזו ברכה, לאיזו טבילה קטנה. היום הוא קצת פחות שימושי, אז גם הורידו בגדול את המפלס, וזה פשוט הפך להיות פינה נחמדה. אני חושב שאני אביא את זה פה לבריחה שם, אני אגיע בקטע, נזיז את הכסויים. עמית לא יכול להפסיק לפנטז על הטבילה. אבל חברים, אני רוצה קצת לספר על עצמי ועל איך זה לגור פה, כן? בכלל מישהו שאל אותי, מאיפה אני במקור, כן? אז מאיפה אני במקור, חברים? אני אוהב להגיד שאני חצי תימני, חצי דרוזי. למה? אני גרתי כל חיי בשעריים, והיום אני גר בכפר דרוזי, אבל... אתה גר פה? אתה גר פה? כן, היום אני גר פה. וגם 3 שנים כבר באוספיה, אבל במקור חברים אני חל מרוסיה, נולדתי במה שאז נקרא לנינגרד, כיום סן פטרסבורג, אחת הערים היפות בעולם. בגיל 4 עליתי לפה כסירובניק, כמסורב עלייה, סוג של אסיר ציון, קטנצ'יק, עוד בשנת 87, כ3 שנים לפני שנפלה ברית המועצות והותרה עלייה חוקית לארץ. אז אני הייתי בין הראשונים אחרי כמעט עשור שאסור היה ליהודים לעלות מברית המועצות לארץ. איזה שנה? 87. אז הרוב חיי גרתי בשעריים, אחר כך, אחרי הצבא, שם אני פעם ראשונה התוודעתי בכלל לדבר כזה דרוזים. היו לי כמה קצינים, גם כן יוצאי דופן מהעדה הדרוזית. אחד... גם כן בשם ספי, אני זוכר אותו היטב, הוא בניווטים, היה גם 100 קילומטרים, הבעיה שהוא לא האמין בשבילים וזה, אצלו הכל דוח, כתוב להגיע מנקודה א' לב', הוא מסרטט קו ישר, הולך דרך הערים, כך, אז את זה אני לא אשכח, אבל באמת אדם מיוחד, אז אני שרתי באגוז דרך אגב, אחרי השירות למדתי בטכניון, ככה התגלגלתי לחיפה. אחרי כמה שנים בחיפה, ברגע שהופיעו הילדים, נהיה קצת קשה לגור עם ילדים בעיר התחתית של חיפה. ה-70 פאבים כבר נהיו קצת פחות אטרקטיביים, כשיש לך תאומים קטנים. וחיפשנו מקום, אני ואשתי, משהו קצת יותר מתאים למשפחה. וככה כל פעם בחיפושים בחיפה, ביד 2, קופץ לך ברדיוס, גם כל מיני פטירה באוספיה. ואמרנו, בוא ניסע פעם אחת כדי להוריד את זה לעד מהלקסיקון. הגענו לפה, ראינו דירה אחת, התאהבנו, גם בבעלי הדירה, גם בדירה עצמה, גם בנוף. ראיתם בדרך לפה, אני מקווה, קצת התענקתם על הנוף מכל הכיוונים, רואים את הים פה מ3 כיוונים שונים. ופשוט, זאת הייתה אחת ההחלטות הכי טובות שקיבלתי בחיים. אז אני, לא, עד כאן, עד כאן. היהודים קונים פה? אתה, תקשיב, אם אתה מדליה, אתה לא יכול לקנות פה. אוקיי? במחיר או שלא יותר גרוע? לא, לא מוכרים.
אם אתה ממרר, ירקה, מג'דל, אתה לא יכול לקנות פה, זקני הכפר של מוספיה הוציאו... לא ועדת קבלה, הוציאו כלל, אוקיי, כלל בקרב העדה, מי שמוכר קרקע, בית, למישהו שאינו תושב הכפר, חרם, אתה לא יכול לעשות חוק, כן? אתה במדינה, אבל מי שימכור בית מחוץ ל... מישהו מחוץ לכפר, חרם של כל... של העדה. וזה מחזיק מעמד? כן, הייתי, כל מי שירים לי טלפון אמר לי כן, כן, ולא שמעתי מנה טוב אף פעם. אז ככה, תכף אני אכנס לזה, שנייה רק, להסביר את נושא הקרקעות, הסיבה לסגירות הזאת של הקרקעות, שאתה לא יכול לקנות פה בית, כל אתה סוחר, אתה הכי וולקאם, באהבה ושמחה, אבל ברגע שאתה בא לקנות, חברים, הכפר פה מוקף שמורות טבע מכל הכיוונים, סגור, אין לו לאן להתפתח, הדת והמסורת הדרוזית דורשים לגור לבד בצמוד קרקע, אז כל דרוזי צריך פעם עם השמונה, רק שלא יעוף למעיין. אז כל דרוזי פעם, כאילו, פעם זה היה 8 ילדים בממוצע, היום זה 2 ילדים בממוצע, אז, אבל עדיין צריך תצמוד קרקע. כל דרוזי צריך וילה. וזה פחות מתחבר עם, עם זה שאתה מוקף מאוד טבע ואין לך יותר לאן להתפתח. מלבד חוק הלאום שהוזכר פה ואני גם עוד אזכיר, חוק קמיניץ הוא גם כן סוגיה שמאוד מאוד מפריעה לדרוזים, וגם אצלהם יש לא מעט בנייה בלתי חוקית. אז זה גם סוגיה, זאת אומרת, אני טוען שלא רק חוק הלאום הוא בעיה, אלא זה מה שנקרא הסימפטום שהדליק כל מיני בעיות אחרות שהיו מתחת לפני השטח, בין היתר על נושא של פיתוח כפרים, תוכניות בניין עיר וכו'. הקרקע אצלם זה ערך דתי. זה לא... לגור בבית על הקרקע, לא בקומות, זה ערך דתי. זה לא ערך דתי כמו ש... כמו שערך... כל האוכלוסייה הערבית. אוהבים וילות, זה לא... בסדר, בסדר, אנחנו שומעים אותך. כן. זה לא ערך דתי במשמעות כמו שקודש, אלא... מבחינת התרבות, אתה לא יכול שהבת שלך תהיה באותו בניין עם חלונות ממול, רואים את הדיירים ממול, אתה צריך את הפרטיות בשביל הצניעות של המשפחה. אם יבוא קבלן, יבנה פה 5 קומות, אין לו סיכוי, לא יהיה דבר כזה. למכירה לסטודנטים יהודים מהאוניברסיטה מהטכניון, אוקיי? אוקיי, אז חברים, קצת על מה זה לחיות פה, אמרתי, באנו, התאהבנו. צריך להחזיק שתי רכבים, בסדר, נכון? תשמע, אנחנו מסתדרים עם רכב אחד, לא קל אבל מסתדרים, גם כי לא יכולים להרשות לעצמנו כרגע ברכבים. רגע, תגיד לי, מישהו מתבגר, מישהו מעוספיה, יכול ללכת ולגור במקום אחר? כן, כן. זה מקובל. כן, כן. הדרוזים כן מתחתנים בין הכפרים וזה, אנחנו צוחקים קצת על זה שדליה מעוספיה, על היריבות, בסוף אין מה לעשות. שכנים ו... כמו שעריים ומרמורק. כן, כן. אני מעקר. בסדר. אוקיי. איפה הילדים לומדים פה דרוזים? אז ככה, הילדים שלי עדיין מספיק קטנים כדי ללכת לגן דרוזי. הם בגן דרוזי, יש לי 3 ילדים בגנים פה. תאומים בגן טרום חובה וקטנה במשפחתון. כולם דוברי ערבית, שפת אם. אבל הם בכלל, הילדים שלי יודעים 5 שפות שפתיהם. כי אני מדבר יותר רק אנגלית, אשתי רק גרמנית, ההורים שלי רק רוסית, אח שלי וכולי, עברית ובגנים ערבית. אז 5 שפות הם. בסדר. סליחה? כן, אז יש פה לא יותר מ-10 משפחות יהודיות. כאילו משפחות שמגדלות ילדים פה. לא יותר מ-10, צריך להיות קצת משוגעים לדבר, אבל כשאתה נכנס לזה, אתה אומר, בואי נע, נפלא. אז חברים, מי שלא מחפש את הכשרות ובית כנסת צמוד, זה באמת מקום מדהים לגור פה. עוד... דאטה, תהיה גם כנסת, אל תדאג. בינתיים זרק ג'וואלי. אחת הבעיות, אבל חברים, המסעדות פה טובות מדי.
אם לא, כן, אם לא מספיק, אז גם השכנה כל הזמן מורידה לנו את הסירים והצלחות והבישול שלה, ועוד איזה מכה אשתי גם, בעלת הדירה שלנו לימדה את אשתי גם למשל את הבישול הדרוזי, אז גם מכה, ויש פה כנאפה בכל פינה, ועוד עכשיו פתחו לנו כנאפה על גלגלים מול הבית. קיצור, מכה קשה, למי שרוצה לעשות דיאטה, אל תגיעו לגור פה בכפר. כן. הילדים הלכו לבית ספר דרוזי? גן. הם עדיין בגיל הגן. ראית אותם. ואחר כך? לא. מגיל של... מכיתה א' אני פה אחפש. הזבל, אם ראיתם פה בכניסות לכל השמורות טבע. בתוך הבתים, חבר'ה, אצל הדרוזים, בית ספר ליקיות. הכל מתוקתק, נקי, מסודר. רק כשיוצאים טיפה לחצר, הם מפנים את כל הזבל. העיריות פה הן מאוד חמולתיות. זאת אומרת, הבחירות הן הרבה לפי חמולות בכל זאת. יש עדיין קצת... אתה מצביע? יואב, כן? מספיק. כן, למה לא? למה לא? אז... אבל הנושא של החמולתיות משפיע, וגם על הנושא של הבנייה הבלתי חוקית, אבל פינוי זה, ולפעמים זה פעמיים בשבוע, לפעמים זה פעמיים בחודש. פעמיים בחודשיים, סליחה, פעם בחודשיים. יש הכל. אז לא תמיד הכל מתנהל פה כמו שצריך, זאת אומרת, יש פה גם קצת האפקט של החברה הערבית מבחינת החמולות והגישה לזבל בטבע, זה משהו שכל כך מציק בעין למי שמגיע מבחוץ. אני מקווה שזה משהו שייכנס יותר ויותר למודעות. ככה. אז חברים, מה הרווחתי מלגור פה? כן, יש לי דירה של 6 חדרים, 205 מטר רבוע, 400 מטר חצר עם גינה, נוף מטורף של כל עמק ישראל פרוס לי על כף היד. בכמה? 3,000 שקל. 3,000 שקל, מחיר של מחסן בתל אביב. ופה באמת החיים דבש. ממליץ בחום. וגם זה נותן לי מקום, לא רק דיור מוזל, זה גם נותן לי מקום לחדר, למוזיאון כובעים. זה גם חשוב. מה? מוזיאון כובעים, לא היית בהתחלה. בסדר. טוב. על בעיות בחברה הדרוזית נדבר בהמשך. חברים, אנחנו ממשיכים מכאן. יש לכם שאלות קצת על מה זה להיות יהודי בעוספיה? אוקיי. חברים, אנחנו ממשיכים מכאן לגרעין הכפר, זו נסיעה מאוד קצרה. אבל זו הנקודה הכי בעייתית. אוקיי, אז זו סוגיה מעניינת. תשמע, כל עוד זה בסחירות, ל-95% מהאנשים זה לא מפריע, להפך. וולקאם, כן. תפדל. הם לא אומרים וולקאם, הם אומרים תפדל, בכיף. באמת, באהבה מקבלים. אם אתה מדבר על לקנות פה בית, לקנות אדמה, אתה דורך להם פה, זה לדרוך להם על הביצים. אוקיי? מפה נוצר הכפר הזה, הסמטאות, כמה סמטאות האלה שנסייר בהן עכשיו, אבל כמה סיפורים באמת יוצאי דופן מעניינים, גם קצת קשרים הוליוודיים מפתיעים, לדוגמה, איפה שאתם רואים את הקשת העתיקה הזאת, כן? פה קצת שוחזרה, אבל מהצד השני, אף אחד לא יודע בדיוק ממתי, יש לה קצת מוטיבים מזכירים קצת צלבני, אני לא מאמין שזה הולך עד התקופה הצלבנית, אבל זו כן קשת די עתיקה, אבל מה שמפורסם זה שמעל הקשת הזאת בבית הזה צולם הסרט הישראלי הראשון, גבעה 24 אינה עונה, כן? זה ש... גבעת חלפון זה היה בפרפרזה כתשובה לגבעה 24 אינה עונה, הסרט הישראלי הראשון שככה צולם ב-55, אבל... ככה תיאר, היה מין סיפור מסגרת שתיאר לוחמים וסיפורים אישיים מיוחדים ממלחמת העצמאות. אבל פה צולמו כמה מהסצנות, אז זה הפך להיות ככה נקודה מיוחדת. אבל לא בגלל זה הבאתי אתכם לכאן, חברים. הבאתי אתכם בשביל הבית שנמצא צמוד לקשת הזאת, משני הכיוונים. זהו ביתו של אדם בשם שייח לביב אבו רוקון. לביב. אבו רוקון, כן, כתוב על השלטים שם, לביב אבו רוקון, מי היה אותו אדם? הבית הצהוב יותר? לא, הבית, זה כל הבית הזה, כל מה שמימין לקשת משני הכיוונים, בסדר? מזכיר הצבאי של הנשיא זה אבו רוקון, זה אותה משפחה? כן, אותה משפחה. אז חברים, מי היה אותו אבו רוקון, כן? אז...
רגע, נגיע, חברים. אני רוצה להגיע ליסוד, כן? אז חבר'ה, זה היה מישהו שקרא, בואו נגיד לו ככה, את המפה הפוליטית בארץ עוד בשנות ה-30. שנות ה-30, אנחנו מדברים על שנים מאוד צערות, יש את המרד הערבי הגדול, הנאצים בכלל בשלטון פה מתחילים לדאוג לכל התפתחויות, ולכולם ברור שהולכת להיות מלחמה גדולה בין היהודים לאומה הערבית כולה, והדרוסים מנסים להבין איפה הם הולכים למצוא את עצמם בסיפור הזה. וחלק מהדרוזים פשוט מחליטים לשבת על הגדר לחכות לראות מה יקרה, חלק מהכפרים בגליל חוברים לצד הערבי, הדרוזים של הכרמל, תכף נגיע אליו, הדרוזים של הכרמל בוחרים בצד של היהודים, הם קוראים נכון את המפה הפוליטית, ומי שהוביל את הסוגיה הזאת זה שייח לביב אבו רוקון. הוא צידד ותמך ביהודים במאבק נגד הלאומנות הערבית בשלב מאוד מוקדם, הוא שיתף פעולה עם ההגנה, הוא היה הראשון שגייס פלוגת מתנדבים ראשונה, לא לצהל, עוד להגנה, כן? מקרב הדרוזים כבר ב-48, לכן ראשוני הנופלים הדרוזים הם כאן מהכפר, כולל אחיינו. איזה גדוד דרוזי נלחם? הייתה מחלקת המיעוטים, אני... גם לזה אני אגיע, גם למשה דיין. כן, כן, כן. אבל חברים, הסיפור הפיקנטי ביותר שקשור לשייח לביב אבו רוקון, התקשרנו לסיפור השבת השחורה, הבריטים אחרי כל מיני אירועים כמו ליל הקשרים וכולי ב-46, מחליטים שצריך למחוק את המחתרות, נשבר להם מזה, צריך לשים לזה קץ, ומכריזים על מבצע גדול שמטרתו לעצור את כל אנשי המחתרות, כולל ראשיהם, למזלנו המודיעין אז של ההגנה, השי, שירות הידיעות, עלה על זה והצליח להזהיר רבים מהמנהיגים, ובאמת הצליחו לברוח. אחד מאותם מנהיגים שברחו ברגע האחרון היה אבא חושי. אבא חושי, אז לצורך העניין, ראש ההסתדרות בחיפה, עובדי הנמל בחיפה, אבל היו לו גם כמה חברים פה בכפר, והוא מחליט לברוח לכאן, אל ביתו של שייח לביב אבו רוקון, שאצלו הוא התחבא 3 חודשים, וכשהבריטים באו לעשות פה חיפוש, מה עשו? השייח הלביש את אבא חושי בסמלה של אישה דרוזית דתייה, וככה הבריטים בעצם לא עלו עליהם, כי מפאת כבוד לא עשו חיפוש בקרב הנשים הדרוזיות. אז בגדול אני אוהב להגיד שבעצם סמלה דרוזית החלה את הידידות וברית הדמים בין היהודים לעדה הדרוזית. אז אותו שייח לביב אבו רוקון, חברים, מלבד היותו ראש המועצה הראשון של עוספיא, חבר הכנסת הדרוזי הראשון, קאדי דיין, אוקיי? כמו שופט דרוזי חשוב, אבל בעיקר, חברים, הוא זה שהניח את היסודות לברית בין הדרוזים למדינת ישראל. אוקיי? ככה עוד איזה סיפור שמדגיש את זה בצורה עוד יותר רחבה. אחד הסיפורים הידועים ביותר ממלחמת העצמאות שקשור לדרוזים, זה על מפגש בין לוחמים דרוזים מעוספיא לאחיהם מסוריה, מג'בל דרוז. הסיפור היה כזה, צבא ההצלה של קאוקאג'י, עוד לפני שהבריטים עוזבים, ארצות ערב לא יכולות לתקוף בעצמם את האימפריה הבריטית, אז שולחים צבא עממי, צבא ההצלה של קאוקאג'י, שמגייס את הדרוזים מג'בל דרוז, על ידי זה שהוא מספר להם, היהוד פה שוחטים את הדרוזים בכפרים, בגליל ובכרמל, תבואו להציל את אחיכם. זה אחד מהעקרונות הכי בסיסיים בדת הדרוזית, תמיד לבוא לעזרת אחיך. הם מתגייסים בהמוניהם, מגיעים לכאן, לא לכאן, סליחה, לקרב שידוע בתור, מגיעים לאזור שפרעם, לקרב רמת יוחנן. אחרי קרבות קשים, עם הרבה נופלים משני הצדדים, כמו שאנשי ההגנה תיארו את זה, הם פעם ראשונה נתקלו בלוחמים אמיתיים,
כי רוב הלוחמים של צבא הצהרה של גאוקאג'י באמת היו כפריים שלא באמת אנשי לחימה, ופה הם נתקלו בלוחמים דרוזים מהכוח הסורי, באמת עם תעוזה, עם אומץ, עם טקטיקה, וההגנה נחלה מפלות לא קטנות בקרב, עם עבדות קשות משני הצדדים. אבל במה זה הסתיים? אחד מהרוגים זה אבא של עוזי דיין. אני מגיע, זה היה המשפט הבא. כן. כן. אז במה הסתיים בסוף חברים? בזה שהדרוזים, הסורים, פגשו בקרב, באותו קרב, את המחלקה, את המחלקת המיעוטים, את הדרוזים פה מוספיה. ואמרו להם, מה? היהודים טופחים בנו? על מה אתם מדברים? אנחנו והיהוד ככה, חברים, החוקים. וככה בעצם הסתיים הסיפור הזה, אותם דרוזים מסוריה עברו צד, ערכו אלינו ואף התמקמו כאן למגורים בכפר. אנחנו עוד נפגוש את זה בהמשך היום במקום מפתיע, דווקא בבית העלמין הצבאי. אבל עוד כמה סיפורים מעניינים על הקרב הזה, כן? בקרב של רמת יוחנן נפל זוריק זוהר דיין, אחיו של משה דיין, ואביו של עוזי דיין, כן? שגם עוד דמות מוכרת, שהספיק לעשות דבר או שניים בצבא, מי מפקד סיירת מטכ"ל ועד סגן הרמטכ"ל, והיום הוא חק מטעם הליכוד. אז בעקבות הקרב הזה, איך נוצרה הסולחה והדרוזים הסורים שמעו על מה קרה, התקיימה פגישה בין מנהיגי הדרוזים מסוריה ונציגי ההגנה בראשות משה דיין. משה דיין פתח את השיחה הזאת ואמר, אני מצטט, חברים, תשמעו, דרוזים, אתם הרגתם את אחי, האח היחיד שיש לי בעולם. והרי אני מכריז בזה כי אני מוחל על דם אחי בגלל שהסכמתם לבוא לעשות הסכם בינינו ולא להילחם יותר. הדרך ארוכה, אנחנו מיעוט במזרח התיכון ואתם גם כן מיעוט דמיעוט. העדה הדרוזית כמונו סבלה רדיפות, עכשיו אנחנו נמצאים פה. באתם להילחם נגדנו, היו עבדות, חבל, אבל אנחנו רוצים כמה דברים, אם תסכימו עליהם, אנחנו נלך איתכם. וההיסטוריה תוכיח שהפגישה הזאת, הפגישה הראשונה, הפגישה הראשונה בינינו והדרוזים, תירשם כפגישה היסטורית ודבר גדול בהיסטוריה. הקצין הדרוזי מבין את הכבוד שרוכשים לו, שומע את החב הדרוזי מוספי, אומרים לו, הכל פה בסדר בינינו לבין היהודים, קצת רימו אתכם בקטע ששוחטים אותנו כאן, מקבל את התנאים, וכפי שאמרתי, מחליף צד. הקצין שניהל את המגעים, קראו לו אסמאעיל קבלן, כפי שאמרתי, עבר לגור באוספיה, בנו, ג'יהד קבלן, שירת במגב, השתחרר קצת ניצב אחרי שהיה מפקד מגב בירושלים, הנכד שלו כבר היה נווט הדרוזי הראשון. אז שתבינו איך התגלגלנו אנשים שבאו להשמיד את היהודים מסוריה למישהו שהפך להיות כבר הנווט הדרוזי הראשון בחיל האוויר. כן. משהו קטן על זה, עוזי דיין מספר בסיורים שלו בחברון, כשהוא מתמנה להיות אלוף פיקוד המרכז, הוא עושה סיור, הוא הגיע למערת המכפלה, שואל מי המפקד, בא אל הבחור דרוזי, אומר לו מי אתה, אז הוא אומר לו, ג'יהד קבלן, אז הוא אומר לו, המשפחות שלנו כבר נפגשו, וככה נסגר מעגל. יפה. יפה מאוד. כן. אז חברים, על בסיס הכוח הזה של ג'יהד קבלן, הוקמה יחידת המיעוטים של צה"ל. בעצם התחיל שיתוף הפעולה בין צה"ל לדרוזים. זה התפתח לעוד דברים, השריד האחרון היה גדוד חרב, שפורק זה מכבר. אבל חברים, מי שיזם את הפגישה הזאת, בין משה דיין לאותם דרוזים, היה שייח לביב אבו רוקון. זה הבית שלו, ולכן אני אומר, הוא זה שבנה את היסודות לשותפות הגורל, ברית הדמים והידידות בין הדרוזים לעם ישראל. הוא מוסיף, זה מוסיף שגיורא זייד גם היה מורה. נכון, נכון. אתה מוסיף עוד אנקדוטה קטנה. כן. מספר אסמאעיל קבלן, שבא...
כשהוא נכנס לאוהל, איזה רגילוי, זה אוהל שלום כזה, ובכניסה עמדה אישה עם נשק. וזה מאוד הרשים אותו, אמר, בוא נמצבה כזה, שככה נראות האנשים. כי שם נמצאת המזבלה הראשונית של אוספיה. טוב, אנחנו נתקדם חברים. וגם כי מוקפת מוקפים, אז היא כאילו... היא אמנם הכי גבוהה, אבל לא, אין ממנה, דווקא ממנה אין תצפית יפה, כמו מכל המקומות האחרים שראינו. מה התחילה השריפה הגדולה? מהאזור ההוא, כן, כן. אנחנו לא יודעים בדיוק מי גרם לשריפה, כן? לא מהשני נערים הללו. עם הנרגילה. כן, עם הנרגילה, אבל אני לא יודע להגיד לך אם זה היה דרוזים או בדואים, מהשכונה הבדואית. אני לא יודע להגיד לך. אבל לא ניכנס כרגע לנושא השריפה. חברים, למי שלא מכיר וירצה לבקר פה ואולי קצת לשמוע קצת יותר לעומק על החיים הדרוזים המסורתיים. יש פה מרכז מורשת כרמל, כרמל על שם? לא, על שם הבן שלהם, כרמל, שנפל גם הוא בקרב. אין כמעט משפחה דרוזית בלי שאינה חלק ממשפחת השכול. בנם כרמל נפל בקרב, האם החליטה להקים מרכז מורשת, מרכז מורשת לתרבות, למסורת הדרוזית, וקרא למקום על זכרו. זה מין מוזיאון קטן שמראה איך החיים הדרוזים יראו פעם, מראים איך הכינו פיתה דרוזית, לבנה, שמן, כל הדברים הללו, אבל נראה לי שזה גם כתוב פה, התפתחות האישה הדרוזית. המקום הוא בבעלות של שתי נשים שהיו ממובילות המאבק בשביל לפתוח את הנושא של לימודים אקדמיים לנשים, והם ניצחו, אבל הפסידו. למה? כי הם באמת בסופו של דבר, הם היו צריכות לקבל אישור מזקני הכפר, לעשות דבר כזה, זה לקח המון זמן ובסוף האישור הושג. ובנות דרוזיות היום כן יכולות בצורה חופשית ללכת ללמוד באוניברסיטת חיפה וגם במקומות אחרים. יותר מרוחקים, רק מה הבעיה? היום הן מבינות מה הן הפסידו ולמה במקור הנושא הזה היה קצת יותר בעייתי. דיברנו על האוקל והג'והל. אם פעם הרוב היה הופך להיות דתי, היה הופך להיות אוקל, היום מיעוט זניח של בין 8 ל-12 אחוז מהצעירים ובכלל מהקהילה הופכים להיות אוקל. הרוב, בגלל הלימודים? מהרגע שאתה הולך ללימודים, אז אתה פותח עיניים, אתה יותר נחשף לחיים המערביים. אתה לא רוצה לוותר על כל הפינוקים, זה קצת יותר קשה. בגלל זה גם אמרתי שאולי לעת זקנה אנשים יותר חוזרים ובוחרים לחזור להיות אוקל, כשהם כבר חושבים קצת פחות על מנעמי החיים כרגע ויותר על חיי העולם הבא. דרך אגב, יש עוד סיבה לזה שיש פחות אוקל. מי שנמצא בצבא לא יכול להיות אוקל. ומי שהיה בצבא והרג בן אדם לא יכול להיות אוקל לעולם. אוקיי? כי בהגדרה, אם לקחת חיי אדם, או אתה בסיכון לקחת חיי אדם, אתה לא אמור להיות חלק מהאוקל. אוקיי? אז אמרתי שהם היו מנהלות בתי ספר וכו', אבל היום הבנות מרוב ההשכלה הן כבר לא שוכחות את המסורת הדרוזית. ומתרחקות קצת מהמעבר להיות אוקל. שזה משהו שכן, החברה הדרוזית המסורתית כן הייתה רוצה לעודד, כדי שהמסורת לא תשכח. אוקיי? אז זה הסוגיה, אנחנו נדבר עוד על מעמד האישה בהמשך. אם יש שאלות, בואו נמשיך. אז חברים, אמרתי, איפה ראינו כל כך הרבה בתי תפילה, מסגדים, כנסיות וכו', איפה בית התפילה הדרוזי? אומרים, הבית הכי פשוט פה, זה שנמצא מאחוריי כאן. אוקיי? זה החילווה. כן, כן, עם הסוחחים האדומים. זה החילווה. החילווה. אוקיי? אז חילווה. חילווה. חילווה, חברים, בתרגום זה בית מבודד. בידוד. רק שנבין, זה לא סתם
ככה שאם לא הייתי מצביע לכם עם האצבע, לא הייתם יודעים איזה בית זה. הבית הכי פשוט פה. אני מזכיר לכם שזו דת נרדפת, אוקיי? אחד מהעקרונות של ההישרדות של הדרוזים, היא גם להטמיע ולהסוות. לא לבלוט. כן, לא לבלוט בשטח. אז מה אוקיי? כתוב בשטח למעלה? כתוב אל חילווה, אבל זה רק היום פה באוספיה. היום הם מרגישים מספיק בטוחים לשים שלט קטן, ואפילו קשת ולכתוב אשכרה את המילה חילווה. אבל בגדול, ברוב המקומות את לא תראי שום סימן לכך שמדובר בחילווה. שום סימן, וזה בכוונה בשביל להחביא ולהסוות ולהסתיר את זה שהם בכלל דרוזים, חלק מהתקיה וכו', גם על זה אני עוד ארחיב. אמרתי חילווה זה בית מבודד, אז הוא גם מבודד, הוא בדרך כלל לא יהיה ממש בלב הכפר, אלא טיפה בצד. טיפה בצד, כאמור, לא לבלוט, שזה לא יהיה המבנה הראשון שיהרסו, או אני לא יודע מה. אבל גם, אני אקרא בית הבידוד, כי זה המקום שבו הדרוזי יכול להתבודד ולהיות עם נפשו פנימה. זאת אומרת, בית התפילה הוא לאו דווקא מקום שמטרתו להתקהל. כאילו, זאת אומרת, בית כנסת זה מקום כינוס. כנסת משום כינוס, אצלהם זה מקום להתבודד עם הנשמה. דרך אגב, דרוזי מתפלל פעמיים בשבוע, בראשון וחמישי, סליחה, שני ושישי. אבל מתי מתחיל שישי? בחמישי בערב, אוקיי? כן, בסדר. לכן, ראשון ערב, חמישי ערב, זה הימים שהדרוזים מתכנסים לתפילה ולימוד. כן, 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 כן. יש להם יום שבת? לא, אין להם יום קודש, אין יום שבתון. פה בכפר, כל אחד, מה שנקרא, עסקים הרגילים שקשורים לממשלה, כן? לא יודע מה, בתי ספר, קופת חולים, דואר, עובד לפי שבת יהודית. הרבה מהחנויות מושפעות דווקא מהנוצרים שגרים פה, ויותר חשוב להם בשבת להיות פתוח, שכל היהוד באים לשוק, ויום ראשון דווקא הכל מת פה. תפילה אישית או שיש נוסח קבוע? למיטב ידיעתי הנוסח הוא, אני לא יודע להגיד לך בדיוק. מה יש בפנים? יש ספרי קודש, ספרי תפילה, יש נמכריות על הרצפה ושולחנות מאוד פשוטים עם קנקני מים, מאוד פשוט. כמה זמן זה תפילה? אני לא יודע להגיד לך בדיוק. מי שלדעתי יכול להתפלל? לא, לא. לא, בשום פעמים אופן לא. אין כניסה. למקומות הקודש שלהם מותר להיכנס. לכל ציוני הקבר של הנביאים וכו'. לבתי התפילה לא. רק דתיים. רק דתיים. רק דרוזי דתי. אנשים מתבודדים, אז בגלל הייתי מצפה שהשאר יהיה פתוח. כל מי שרוצה יבוא... עוד פעם, זה נפתח בימי התפילה, כן? ככה כל דרוזי יכול בביתו הוא. סיפרה לי, תורה שבכתב, תורה ש... אני ארחיב על זה בהמשך, לא עכשיו. אוקיי? לא עכשיו. ככה. אז חברים, מבית תפילה אחד לבית תפילה אחר. חברים, אני רוצה לספר לכם קצת על הקשרים היהודיים המפתיעים בין אוספיה אלינו. שתי תגליות מאוד מיוחדות שהיו פה, ממש צמוד לחילווה, התגלה אוצר, אוצר באמת, אוצר ממש של 4,560 מטבעות. 4,560 מטבעות מלפני 2,000 שנה. מס מחצית השקל ש... מטמון אוספיה, באוספיה לא תראו שקל מזה, זה פוזר בין כל המוזיאונים בארץ חוץ מאשר באוספיה. אפשר לראות את זה בהך, ברוקפלר, במוזיאון ישראל, כשחלק מהמטבעות זה חצאי שקלים, מס מחצית השקל, חלק שקלים ועוד כמה מטבעות נוספות, מטבע נוסף, מטבעות נוספים, של... כי אתה צריך לעשות מס על המס אם אתה לא נותן סכום מדויק. יש איזה קטע כזה שאתה צריך להוסיף קצת, אם אתה נותן שקל שלם, אתה צריך להוסיף עוד קצת בשביל ה... כן. אז זה הוביל למחקר שלם להבין בדיוק כמה מס שילמו. זה 16% מס על, במטבעות אחרים כמס מחצית השקל. אז איך המטבע הזה הגיע לכאן? יפה. כל המטבעות, משנות ה... כאילו הם לפני שנת 67 לספירה, כלומר לפני המרד הגדול. בערך מאזור שנות ה-20 המאוחרות עד שנות ה-50 המאוחרות של לספירה.
ככל הנראה, קודם כל זה מטמון גדול מדי, כדי שזה יהיה משהו פרטי, לאוצר פרטי, אלא זה כל הקהילה של צור או מרחב הלבן של יהודים שהעבירו את מס מחצית השקל בשביל הקורבנות בבית המקדש, והשליחים הובילו את אותו, שליחים הובילו את אותו אוצר מטעם כל הקהילה. בדרך גילו שוואלה, אספסיאנוס כבר בדרך, כוונו לעלות בדרך הראשית, דרך מגידו, גילו שהדרך חסומה, אספסיאנוס והרומאים כבר שם. אמרו, בוא ננסה לעלות דרך הכרמל, אחר כך אולי נעלה דרך השומרון, בדרך ההר, נעשה כל מיני וריאציות. גילו שהכל חסום, הכל נחסם. אמרו, בוא נטמין, זה היה התיאוריה, כן? אנחנו לא יודעים באמת מה היה. החליטו להטמין את המטבעות כאן, ולקוות לחזור כאשר ירגעו הרוחות. הרוחות לא נרגעו, בית המקדש חרב, וכנראה שאותם שליחים או שסיימו את חייהם, או... אז זה שקל צורי, מה שמצאו. כן, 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 כן. עם הנשר הזה. בדיוק, כן, כן. יש לי פירוט ממש של כמה מטבעות מכל סוג. של חצי שקל, שקל שלם, ואיזה מטבעות מסוג אחר, מקרנסי אחר, ששימש למס אמרה. אז זה קישור אחד מפתיע, למצוא דווקא פה, בגרעין הכפר הדרוזי, אוצר מטבעות, אבל הסיפור עוד יותר יפה. חברים, אתם רואים שם... איך זה... כן. איך זה לא הגיע לשוק השחור? אם זה התגלה בחפירה ארכיאולוגית מסודרת, אין סיבה שזה יגיע... אני לא יודע להצביע לך, אני ניסיתי למצוא את זה, וטרם, שאלתי את המורה דרך הוותיקים פה, כן, את הדרוזים, ואף אחד מהם לא ידע להצביע לי. שנות ה-60. אבל אני לא יודע להגיד לך הרבה מעבר לזה, לצערי. ניסיתי למצוא ממש את המחקר, את הזה, ועוד לא עלה בידי. אני מקווה להשלים את הפערים הללו. אבל סיפור עוד יותר מרתק ומרגש מעיניי. בדיוק שם אתם רואים את הדלת מאחורי העץ, כן? משמאל, איפה שהסולם עומד, okay. יש שם איזה כמה עציצים על הרצפה, וביניהם, תראו, רצפת פסיפס. הפסיפס הזה... אמרתי, לא, פשוט לא ב-40 איש בבת אחת. חברים, רק אם אפשר, חבר'ה, רק בקבוצות קטנות, חבר'ה, יש שם אישה, מבוגרת, בת 90 ומשהו, חבר, רק ככה לבוא, להציץ על הרצפה. כנראה בית הכנסת. זה לא כנראה, זה בוודאות בית הכנסת. טוב, זה מחלוקת. בסדר. מה, היה פה יושב יהודי? כן, תכף אני אפרט. השם שהוא ידוע? אז חברים, אם אפשר, לא 40 איש להתקהל על החלון של הקשישה שם. לא, לא, מי שהגיע, מי שיחזור. תגיד להם, מי שהגיע, שיעזור. חברים, רק להציץ ולחזור, ואם אפשר, לא בכמויות גדולות, חבר, יש שם... גברת זקנה שגרה, ולא נעים לי שמלא אנשים ככה מציצים לה בחלון. אז מה יודעים על זה? אז עכשיו אני אספר. מה שאתם רואים חברים זה שרידי הפסיפס שנותרו בשטח, אוקיי? וחלק גם מכוסה קצת על ידי הציצים שלה. כי החלק העיקרי נלקח. מה החלק העיקרי? קודם כל, יש פה גלגל מזלות. אנחנו מדברים על בית כנסת תלמודי. מלפני 1500 שנה, היה גלגל מזלות, קצת סמלים, סמל של רימון, ממה ששרד, אבל החלק הכי חשוב והכי יפה, בואי תשארי פה לידי רגע, חלק הכי יפה, חברים, כחלק מהפסיפס הזה, התגלה הדבר היפהפה הבא. חבר'ה, זה הודפס על הלירה הישראלית, פסיפס שעליו הכתובת שלום על ישראל. איפה הפסיפס? הפסיפס נמצא במוזיאון רוקפלר, זה, נמצא במוזיאון רוקפלר בירושלים. זה עמד פה מתחת לעציצים של הגברת, אוקיי? אבל אם זה גם הפך בצורה סמלית לסמל של הכפר וספיה, אוקיי? אתם תראו פה, בחלק מהבתים יש עדיין את מין כוכב כזה, ועליו זה כתוב, בחלק זה כבר נמחק מהשמש, אבל... אז זה שלום על ישראל. זאת אומרת, היה בבית כנסת?
כן, אז הטענה היא שהייתה פה, היה פה בכנסת, אתה רוצה, יונה, אתה רוצה להוסיף, למה זה במחלוקת? היה, כי אם אין לך מוכתית הוכחות, יש לך רצפת שטיפה. כן, אבל אנחנו ראינו שפות כאלה אך ורק בבתי כנסת. לא מצאת שרידי מבנה פה. נכון, אבל... סיים, אם אתה רואה פסיפס, כנראה ש... כתוב בעמוד ענה שיש פה גם בית בד. חכה, תהיה, זה התחנה הבאה, רגע, רגע. הייתי ילדה, וואי, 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 וואי. איזה שנה הליבה הזאת כתוב את פסק? 58. איזה שנה, 58? כן. הייתה סדרה שלמה. כן, אז זה... בכל אופן, באנציקלופדיה. וכתוב פה פסיפס מבית הכנסת הקדום בעוספיא. זה מה... עכשיו המקור יושב במוזיאון רוקפלר בירושלים. אה, וזה אין אותו פה. כן, כן. פה נשאירו שריד מציורים גיאומטריים ופרחים. כן, רוקפלר נפתח השבוע. חינם, לא. חינם, חופשי. אני הייתי לפני 40 שנה אולי היום. רוקפלר נפתח חופשי, כן. כן. ביריחו הייתה כתובת, אבל לא פסיפס כזה, כן. הבית כנסת שם גם נקרא, בית כנסת שלום על ישראל. כן, זה עריך, זה עריך. ואני אעבוד. חברים, מי שרוצה להרגיש קצת חמור, מוזמן. הנה, יש לנו תימני חמור. אז ככה, הרוב פה זה אורגינל, חבר'ה כולם פה, אפשר להתחיל? אנחנו מקום סגור, אז אני רוצה לקצר פה. אוקיי, הצלם, אתה רוצה שאני אעמוד איפשהו במקום שמספיק מואר, או ש... היום ככה לא, למרות שכן יש... אתה רוצה שאני אעמוד מתחת לפנס שם או משהו? או שפה מספיק... אה, עוקר ששומעים אותי, בסדר. אוקיי. טוב. כן, אוקיי, חברים. אנחנו נמצאים בתוך מערה טבעית, זה בית בד משוחזר, שבנוי על בסיס בית בד עתיק של כ-250-300 שנה, שקיים פה... כחלק מכמה בתי בד שהיו במסגרת הכפר הדרוזי, אומרים, אין צורך להרחיב עד כמה שמן זית הוא חלק בסיסי בכל החיים של החברה בארץ ישראל, של הערבים והדרוזים וכו', בוודאי על הר הכרמל. זה חלק מההיגיינה, אסור סבונים מזה, מה שאתם רוצים. זה החשמל של העולם העתיק. לא רק לרוטב לסלט, כן? למה זה לא נראה אותנטי? אוקיי, אז כאמור, זה שחזור של בית בד, אבל הוא מבוסס על המקור. כן אפשר לראות פה את מתקן בורג המקורי. מי שקצת פחות בקיא באיך עובד בית בד, במקרה, כן, אני בטוח שכולם פה יודעים, אבל שמה... כן. נלכה לי המילה, המפרחה, כן, היה מהמם והממל, כן, אז המפרחה בוקעת את הקליפה הקשה של הזיתים, ואז אפשר להעביר את הזיתים לסקים כאלה, הנקראים עקלים, אוקיי, לא עוקלים, עקלים, כן, לא נבלבל עם עוד מילה ששמענו הרבה היום, אז שמים בסקים האלה פעם, הייתה קורת בד ענקית שהייתה מועכת את זה. בשלב מתקדם יותר עברו למתקן בורג, שמים פה את הסקים אחד על השני, ואז המתקן בורג גורם להכל להישפך לכאן, נותנים לזה כמה ימים לשקוע. לפעמים עושים פילטרים של כמה בריכות, כדי שהגפת תשקע למטה ואפשר יהיה לאסוף רק את השמן זית הטהור. אבל אם אנחנו כבר בבית בד, אספר לכם משהו מעניין שלמדתי מ... הגפת אספו לפני, ואז המים שקעו והשמן צד. כן, אוקיי. כאילו זה... אוקיי. המים, חלק גדול מהמועל הזה הוא מים. אוקיי. קיבלתי את התיקון. משהו שלמדתי, מעניין משייך דרוזי. אומרים בית בד על שם מה? למה אומרים בית בד? בד זה קורה. בד זה קורה.
אז אתה אומר שזה על שם הקורת בד, לפני שהיה בורג, הייתה פה קורת גג לצורך העניין, קורת בד, עם משקולות שמאחה את האקלים. אז אני בא לחדש לך, אוקיי? גרסה נוספת, על פי מחקר לשוני במילונים עתיקים בעברית וערבית, בית בד הוא מלשון, מילה מאוד פופולרית בימינו, בידוד. אוקיי? חברים, מה זה בד? למה לבגדים שלנו יש... למה הם בד? זה מבודד בין הגוף לחוץ, אוקיי? בית בד, משמעותו... לבודד את השמן מה... לבודד את השמן מה... אוקיי? למצות. בסדר, אבל... ברגע חשבתי שזה בידוד פה במערה, כי לא מפתים באתם בתוך מערות. אבל... מעניין. אבל זה... משהו, כאילו, גישה מעניינת, שונה, מכל מה שאנחנו מכירים, אבל אנחנו כל הזמן אומרים, בית בד זה בגלל הבד. לא, במקור, לפחות לפי אותו שייח' דרוזי, שחקר את המילונים של השפה העברית מלפני המון המון, המון שנים, סיפר לי את התיאוריה הזאת, שנשמעת לי לא פחות הגיונית. אוקיי? שבית בד על שום הבידוד של השמן מה... 70 פנים לתורה. כן. כן, 70 פנים לתורה ו-50 גוונים של שפם. יאללה. 250 שנה, אבל יש תיאוריה שגורסת, שאומרת שזאת מהר וזאת מהרה טבעית עתיקה, ופה היה גרעין הכפר חוסייפה, ופה היה בית הכנסת. אז לא מן הנמנע שזה מבוסס גם על בית בד עתיק, שהיה פה עוד לפני 1,500 שנה. זאת אומרת, סביר להניח ש... אין כל כך מקום לקורה, אני לא יודע איפה... תשמע, לא... יכול להיות שזה היה יותר גדול, יותר רחב, אבל... הטענה אומרת שאם הייתה פה מערה טבעית, כן? אז אולי זה שימש לבית בד כבר בימים יותר עתיקים גם. הנה, חברים, זה הסמל של המועצה, של אוספיה עם שלום על ישראל. עכשיו אתה אפשר לזהות את זה. הרוב השלטים שחשופים לשם הזה נמחק, אבל מדי פעם כן אפשר לראות את זה. בקשר הוליוודי, בבית הזה צולמו כמה סצנות מהסרט ההוליוודי אקסודוס. אקסודוס, אחרי שהקצינים היהודים בורחים, אחרי שחרור מחנה עתלית, בורחים לכאן, מתחבאים כאן. גם זה חלק מבוסס על חלק היסטורי גם, כי באמת היו כמה פעמים שפינו את עתלית, אז גם כן האנשים ברחו מעתלית לכאן, לאוספיה, לדליה. המרפסת כמו שהיא. המרפסת כמו שהיא. בדיוק. אתה ראית את הסרט? ראיתי, שכחתי מזמן. אז זה עוד איזה סיפור וקישור מפתיע. כן. לא, לא, בואו, סיימנו חברים, בואו נתקדם. בואו. טוב, בואו. עמית בודק אם מישהו חסר. טוב, עמית, אני מתחיל בכל מקרה. שלחתי לייב לוקיישן שיוכלו למצוא אותי אם צריך. טוב, חברים, מה שאתם רואים מאחוריי, חברים, זה בית העלמין האזרחי המפואר של אוספיה. ומה שאתם רואים, ארבעת הבלוקים האלה, כן? זה כולו. זאת אומרת, כל אנשי אוספיה לדורותיים קבורים כאן. 20,000 איש ב... קברת לי את כל תושבי הכפר. אז לא יודע, פעם קברו פשוט באדמה, זה מה שנקרא בתקופה המודרנית, אבל זה בית העלמין, פה קוברים את כל מי שמת, אוקיי? רגע, אלה כבר קבורים או שזה הכנה? מה שאתה רואה, סגור בבטון, כבר מת, איך זה עובד התהליך, חברים? בלי שלט, בלי כלום. בלי שלט, בלי כלום, איך זה עובד התהליך, חברים? מכניסים את הגופה לתוך הכברת הזאת, אוטמים בבטון, הגופה שוכבת על מין משטח שהוא מתבלה עם הזמן, אחרי שהגופה נעלמת, כן? נעכלת. השאריות, השרידים פשוט נופלים למטה אל בורות שנמצאים מתחת לאדמה. סוג של מאספה, אוקיי? מאספה, למי שלא מכיר את הביטוי, נאסף אל אבותיו. אז זה מאוד מתקשר לנו לסיפור הזה. אז למה אתה מביא לכל אחד ואחד כאילו רק... סליחה? אז
למה סוגרים? רגע, זה בעצם... לא יריח. למה סוגרים? זה בגלל הריח. נטו בגלל הריח. לפעמים על הבטון עושים איזשהו... הדבעה קטנה, רק שתדע באיזה תאריך, כדי שידעו מתי זה פתוח לקליינט הבא. אבל בגדול, אין שם, אין תאריך, אין כלום. כי, עוד פעם חברים, בדת הדרוזית, בתרבות הדרוזית, לגופה אין שום משמעות כלל וכלל. קבורים, ברגע שאדם מת, קוברים את הגופה, קבורת שדה או קבורה בקומות בכוורות כאלה, בקבר לא מסומן וחסר כל משמעות, מעולם לא חוזרים אל הקבר. דרוזים לא מבקרים בבתי כפרות, חוץ מאשר בהלוויה עצמה. אוקיי? כן, כן, כן. אם הייתה עכשיו הלוויה, לא יכולנו להגיע לפה, כן? זה למעט הלוויה צבאית או? לא, לא, אני לא מדבר... חכה, צבאי נשים בצד, נגיע, אוקיי? אני מדבר עכשיו על האזרחי. יאללה רגע. עכשיו. לגבי השכרות חברים, השכרה עושים בבית, כן? עושים לזכר הנשמה והערכים של האדם. לא עושים השכרה בבית קברות. אין את הדבר הזה. למעשה יש משפחות בודדות שמגיעות לעשות סוג של השכרה בבית הקברות, בבית העלמין הצבאי, ומסתכלים עליהם בעין מאוד לא יפה המשפחות המסורתיות האחרות, כי זה סוג של בגידה בערכים הדרוזיים, למה אתם סוגדים לפיסת אבן ומה שנשאר מגופה, אמור, אין לזה שום משמעות. אז רגע, נגיע לצבאי, אוקיי, נגיע לצבאי. רק להסביר עוד עיקרון, אוקיי? למה ההתייחסות היא כזאת? אמרנו לגופה אין שום משמעות כי האמונה היא בגלגול נשמות. מבחינת הדרוזים, ברגע שהאדם נפטר, מיד נשמתו מתגלגלת לתינוק שזה אך נולד. ולכן כאשר אדם מת, מתאבלים עליו, אבל זוכרים תוך כדי, זאת תמיד שמחה מעולה בעצב ועצב מעול בשמחה. תוך כדי האבל זוכרים גם שנשמתו הרגע התגלגלה לתינוק חדש, יש איפשהו משפחה שיש לה תינוק שרק נולד, ולכן קצת שמחים, ולעומת זאת כל משפחה שנולד לה תינוק חדש, אז היא זוכרת שהרגע כנראה מישהו נפטר ומת, ויש משפחה אחרת שכרגע באבל. בצורה מאוד מיוחדת ומעניינת להסתכל על זה. קצת על האמונה העמוקה בגלגול נשמות. שנבין איך, עד כמה זה חלק מובנה בתרבות. יש איזה סרט תיעודי משנות ה-80 על חיילים, שלושה חיילים בלבנון, והם מודדים זה את זה לקראת הקרב. ומה הם אומרים? מי מאיתנו יזכה לשתות חלב אם היום בלילה? אוקיי? זה מבחינתם עידוד לקריאת קרב. עד כמה זה מוטמע בתוך התרבות והמסורת שלהם. כלומר, מי ימות בקרב ויוולד מחדש. המקור חברים של גלגול הנשמות הוא בגלל שהם מקבלים מגוון דתות ושואבים ערכים ממגוון דתות, בין היתר מהפילוסופיה היוונית שהשפיעה הרבה על הדת הדרוזית. גם משם מגיע גלגול נשמות. אבל הם מסבירים שהסיבה לכך היא בעצם צדק חברתי. מה הקשר צדק חברתי לגלגול נשמות? אז הם אומרים שכשתינוק נולד, אם ילד קטן, תינוק, נפטר מאיזשהן סיבות, נשמתו לא עברה מספיק בחיים כדי שאפשר יהיה לשפוט אותה, לשפוט מה היא עברה. לכן הנשמה צריכה לעבור כמה וכמה גלגולים כדי שניתן לשפוט אותה בעולם הבא. אז זה המשמעות של הקשר לצדק חברתי, כנ"ל גם אם, כאילו אמרנו, אתה לא יודע באיזה גיל אדם נפטר, אבל גם אם הוא היה במשפחה עשירה, ענייה, בריא או חולה, רק אחרי שעברת הרבה גלגולים ועברת הרבה פנים, תוכל באמת להישפט על הנשמה הפנימית האמיתית שלך. אז זה על העיקרון של הצדק? הצדק חברתי. אם מישהו מת אחרי גלגול חיים אחד, שאולי היה רק קצר, או בתנאים מאוד מאוד
קשים, קשה לשפוט רק על פי זה. לעומת זאת מישהו שחווה מגוון של דמויות, כן, לאורך החיים, בין אם פעם כעשיר, פעם כעני, פעם עד גיל זקנה, פעם עד גיל צעיר, אז זה מאפשר יותר... תנו צ'אנסים. סליחה? לא, לא, בוודאי שלא. מה שכן, גלגול לא משנה מינים. מבחינת. הגלגול לא משנה... מה זה? לדוגמה, החיילים שלך... רגע. כן, חוזרים לאימא. כן. תכף אני אספר כמה סיפורים, אבל הגלגול לא משנה מין. זאת אומרת, אישה מתגלגלת לאישה, גבר לגבר, פה אין מעברים. מה שנקרא... צריך לחוות שלל גלגולים, אבל עד כאן, עד מעבר בין המינים. יש גם לשמות חדשות? לא, לא. מבחינתם, כמות הדרוזים... תשמע, אתה רוצה לשלב פה בין... מתמטיקה לאמונה. כן, בין מתמטיקה לאמונה, והדברים האלה לא עובדים, אוקיי? זאת אומרת, יש כמות נשמות מוגדרת בתוך הקהילה הדרוזית. דרוזי מתגלגל רק לדמות של דרוזי, אוקיי? לא לשום דת אחרת. ולכן הדברים האלה לא... אל תחפש פה את המתמטיקה. דרך אגב, הרקע... הם אומרים שזה לא המצאה של הדת הדרוזית, זה קיים בכל הדתות, ושייחים דרוזים יודעים לצטט יותר טוב מרובנו את התנ״ך ואת התלמוד, ולהראות משם הפסוקים שמראים איך גם היהדות מדברת על גלגול נשמות. גם אם אנחנו פחות מודעים לזה, אבל הם מצאו מגוון פסוקים שאומרים, הנה, תראה, כתוב. הגלגול גם מתייחס לנביאים. אמרתי שיש להם עשרות נביאים שונים, ואיך יכול להיות שכל כך הרבה נביאים, ומה הקשר ביניהם? אז חלק מהקשר מדבר על גלגול נשמות גם בין נביאים. אוקיי? וככה הם מקשרים בין נביאים שבעצם מייצגים ערכים, ערכים זהים. בסדר? מה עוד? אז בגדול חבר'ה, כמעט לכל משפחה דרוזית יש איזה סיפור בתוך המשפחה, כמעט ואין דרוזים שלא מאמינים בגלגול נשמות, זה מאוד מאוד נפוץ ונרחב. יש דרוזים שיגידו שדרוזי שלא מאמין בגלגול נשמות הוא לא דרוזי. אז כמעט לכל משפחה יש איזה סיפור מהמפורסמים. פה יש איזה סיפור על איזה ילד שמגיל צעיר ידע לעשות פיתות דרוזיות כמו... אמרו לו, מאיפה? הוא אמר, בגלגול הקודם הייתי יופה. 50 שנה הייתי יופה, אז הנה עכשיו אני מומחה. אז זה הסיפור המאוד מפורסם, מהתוכנית של אמנון לוי, על הילד שדובר אנגלית בריטית שייקספירית של המאה ה-16, במג'ד אל שמס. הביאו תחקירנים, מומחים, לפסיכולוגים, אף אחד לא ידע להסביר את זה, איך הילד בקושי דובר ערבית, אין סביבו אף אחד דובר ערבית מסביב, והוא דובר בריטית שייקספירית עם מילים שכבר לא, כמעט לא קיימות בשפה. מדהים. ופה בכפר התפרסם סיפור של של לוחם שנפל באסון צור. כן, אסון צור במלחמת לבנון הראשונה. וכמה שנים אחר כך, ילד שנולד בשפרעם, אומר, אני כל הזמן הציק להורים שלו, אני רוצה הביתה, אני רוצה לפגוש את אשתי, אני רוצה לראות את ההורים שלי. מה אתה רוצה? וקושי האמינו לו. הגיע גיל 5, הוא כבר לא עזב אותם. אמרו, טוב, בוא ניקח אותך. הוא הוביל אותם פה בסמטאות של הכפר, אוקיי? הילד הוביל אותם עד הבית, דפק, כמו אצל כל הסיפור הדרוזים, אב המשפחה נפטר, אחרי כמה שנים דפיקה בדלת, עומד ילד קטן אומר, שלום, אני אבא שלכם, אבא, איך התגעגענו אליך, אבל בכל זאת עושים איזשהו, הם כבר מורגלים לעשות איזשהו מין שאלון ומבחנים וזה שהילד באמת יודע ולא סתם ממציא. אותו ילד משפרעם שבא הביתה אליו לוספיה, אמר, הנה החדר שלי, הנה המדים שלי, אני זוכר מה יש לי בכיס. בדקו, מה שהוא תיאר בכיס היה בדיוק זה. אין לי הסבר, חברים, זה עניין של אמונה, אבל היא כל כך מושרשת ומוטמעת, וזה חלק בלתי נפרד מהחברה הדרוזית. היה סיפור לאחרונה על מישהו שמדבר אנגלית בגיל אפס. הרגע סיפרתי את זה, תתחיל להקשיב. הרגע סיפרתי את זה.
כן. כן. אז חברים, בגלל כל הסיפור הזה של גלגול נשמות, וחוסר משמעות לגופה והמשמעות העמוקה של, של הנשמה, נורא היה קשה לדרוזים לקבל את הדבר הבא, את בית העלמין הצבאי. וגם כל נושא הנצחה הוא נושא בעייתי, הפרויקט של, של אמל אסד הוא עוד שונה, כי זה בכל זאת חי, כן? זה באמת פרויקט חי, שבוא נגיד במידה רבה מנציח את הנשמה, מנציח את העיקרות, על פיהם חי אותו ופא אסד, אחיו, שהיה רץ לנבי שואב וחזרה בשביל הכיף שלו. באמת, הוא לא ראה בעיניים מבחינת קילומטראז'. מה אתה יושב לנבי שואב? אני לא זוכר עכשיו, רשום לי אבל. לא, באיזה עונה בשנה? אני לא זוכר עכשיו. אז נורא קשה לדרוזים, לדרוזים המסורתיים, עם המצבות אבן לגופות. זה כנגד כל האמונה שלהם והתרבות שלהם, והסיבה שהם הסכימו היא בעצם מתוך כבוד למדינת ישראל ולצה"ל. אוקיי? להנציח את אלה שהקריבו את חייהם למען המדינה, אחד הדרוזים זה נושא בעייתי, וזה בעצם הסכמה, ויתור מצד הדרוזים. משרד הביטחון כפה עליהם? לא כפה, אבל הוא ביקש להנציח גם את הנופלים הדרוזים, כן? זאת אומרת, היהודים, צה"ל רצה להנציח את החיילים. זה לא בא מכיוון הדרוזים של, אנחנו רוצים שאותו קבר גם לכל, כמו שחייל יהודי מקבל, חייל דרוזי יקבל. לא. זה משהו שצה"ל ביקש לעשות. ויש חריגים היום? חריגים? זאת אומרת שהמשפחה למרות הכל קשה שתוכלו בצורה רגילה. לא ידוע לי, כי מהרגע שהשכים, כן, אנשי הדת קבעו שמי שנופל תחת צבא הגנה לישראל, כן, מתוך כבוד למדינה, אבל עוד פעם, אתם לא תראו פה משפחות שעולות לקבר. זה לא, זה כל כך נדיר. ביום הזיכרון יש פה טקס. סליחה? יש טקס רשמי, כן, אבל לא... הדרוזים בגליה. זה עוד פעם, זה... אתר שהקים אדם בשם אמל נסר הדין. אני רוצה לספר את סיפורו שמה, אבל שימו לב, לוטפי נסר הדין, אחד, מספר אחד. זה בית כבוד משותף? כן. כל אנשי נופלי דליה גם קבורים כאן. יש פה את חלבי. כן. כי חלבי פה. כן. כן, אבל כתוב לך בדליית אל כרמל. כן. אוקיי? אז זה לוטפי חלבי, לוטפי נסר הדין מספר אחת. מי שאמר שלא רוצים דברים אישיים, אז תדעת. בחלקה ההיא, יש תמיד חריגים. ועוד משהו חברים, אני רוצה שתעברו פה על המצבות האלה, על כל החלקה הזאת, ותראו דברים קצת מפתיעים. קודם כל, כל מה שאתם רואים, אבו רוקון, מזכיר לכם את שייח לביב אבו רוקון, אלה בני משפחתו הנופלים הראשונים, כן? שימו לב, מצבה אחת הוא ספיה עם א', מצבה הבאה הוא ספיה עם א', כן? מדהים. אלה קוראים הכי בתיקים? כן. ראיתי שני אסדים, אחד עם א', אחד בלי א'. כן, זה אותו אסד? זה שם משפחה מאוד נפוץ. או משפרה. זה מ-48. כן, ופה יש מ-36. נכון, אבל כשכתוב בפר על ינוח, באיזה צד הוא נלחם? כן, אז חברים, המצבות האלה זה מ-48. 48. הוא נלחם בצד בכלל נגדנו. כמעט בטוח. לא, לא. אם הוא עם הסמל של צבא הגנה לישראל... תוראי, הוא גם תוראי. מה זה? אני לא אתפלא. לא בדקתי, אבל לא אתפלא. מה זה? הוא אומר את זה שהוא שקול. כן, אז כנראה שכן. איפה איוב קרא? איפה איוב קרא ככה הפוליטיקאי גר? אני... וואלה, שכחתי כבר, אבל לא נראה לי שמכן. זה לפוליטיקאי. כן. כן, חברים, שימו לב, כל המצבות פה, מהקרב על ינוח, שימו לב, על חלק מהמצבות כתוב נולד בסוריה. רגע, כל הדרוזים באים לקבר פה? לא, יש שלושה בתי עלמין צבאיים. גם שפרעם פה. כן, כי כנראה שבשפרעם הקימו את הבית עלמין יותר מאוחר. יש שלושה בתי עלמין צבאיים דרוזים. זה הגדול והראשון. זה הקרב של 48? זה הקרב של 48. אבל מה שמעניין אותך, שימו לב, על חלק מהם כתוב, נולד בסוריה, אוקיי?
הנה, פה יש. נולד בסוריה? כן. נולד בלבנון. סליחה? לחמו למען הקמת המדינה טרם הקמתה. אז יש 160 דרוזים שזכו בכבוד הזה, בעיתור, כן, אנחנו נותנים עיתור העור, עיתור הגבורה, 160 דרוזים שזכו לעיתור לוחמי המדינה בטרם הקמתה, ואנחנו יכולים, זה לא מופיע למצבה עצמה, אבל אפשר לראות שפה הסמל הוא סמל של ההגנה ולא הסמל של צה"ל. אוקיי? הנה, דרוזי. מה זה? היו גם באצ"ל ובלח"י, דרוזים? לא זכור לי. לא, אני לא מכיר, כי רוב הדרוזים שלחמו בטרם הקמת המדינה הם מאוספיה, שגייס שייח' לביב אבו רוקון, ולכן אתה רואה פה חסן אבו רוקון, אמין אבו רוקון, סוגיה של ברית הדמים, לספר לכם איך היא נולדה, כן? זה התחיל, אמרנו, עוד משנות ה-20 המאוחרות, שנות ה-30, עם שיתוף פעולה עם ההגנה, אבל היו כמה אירועים שבאמת שינו את זה. בכלל, המושג, המילה ברית הדמים, נולדה באיזה סיפור מאוד מרגש, בקרב ינוח ג'אט, הייתה גם כן מחלקת מיעוטים, קצין יהודי בשם אסף קץ מוביל את הכוח בקרב, הוא נורא מכדור, נופל, מדמם, חש אליו הסמל הדרוזי, וגם הוא נפגע מכדור, שוכבים זה על גבי זה ודמם מתערבב, וככה בעצם נולד המושג עצמו ברית דמים. לפני, הייתה ברית, כן, אבל לקרוא לזה ברית דמים, זה נולד מתוך סיפור מאוד מרגש כזה. אבל היו עוד כמה וכמה אירועים שהובילו לברית האסטרטגית וברית הגורלות. אז אני אתן לכם כמה אירועים מרכזיים שהובילו לשיתוף הפעולה. קודם כל, זמן המרד הערבי הגדול, 36-9, אמרנו, רוב הדרוזים בחרו להיות ניטרליים, כן? בחרו להיות ניטרליים, וזה גרם ליהודים להגיד, אוקיי, אם הדרוזים לא אוטומטית בוחרים את הצד הערבי, לנו יש תקווה. היהודים פה ניסלו את ההזדמנות, הערבים כרגיל פספסו הזדמנות, כן. אבו דורה בשנת 38, אבו דורה שהיה השליט של הכנופיות מבקעת ג'נין, מסיבת אל-חרטיה, עלה עם כוח צבאי, היה איזה שלב שהם נקלעו למיתון, לא היה להם כבר סופורט, לא היה להם רק בדליה, ומאז הטינה של הדרוזים והנטייה שלהם לעבור לצד הישראלי, זה בא לידי מילוי. אני מגיע לזה, לא בדיוק בפרטים, לא ברמת הפירוט שאתה תיארת, אבל זה מאוד משתלב לי עם כל התזה שלי. אז כן, לגמרי, כמו שאמרתי, ערבים אף פעם לא מפספסים הזדמנות לפספס הזדמנות. גם פה, בגלל ההתנכלות שלהם לדרוזים, הדרוזים שתחילה אמרו נשב על הגדר, עד שנראה באיזה צד מנצח, היהודים או ערבים, אחרי אירועים כאלה, בהחלט בחרו צד. בין היתר, הדרוזים פה מאוספיה ודליה, בעקבות התנכלויות כאלה של ערבים, שלחו משלחת לקיבוץ יגור, אליה הוזנק אבא חושי לאותה פגישה. הדרוזים אמרו, תקשיבו, הערבים פה מתנכלים אלינו, בואו נשתף פעולה קצת. היהודים אמרו, אין בעיה, אני אתן לכם נשק, תחמושת, אתם תהיו מודיעין שלנו, ובהמשך גם נשתף פעולה, נלחם יחד. ככה באמת נולדו כל הדברים האלה, אבל עוד פעם, הערבים, כאילו, היה הרבה יותר טבעי לדרוזים ללכת עם הצד החזק בתיאוריה, ועם הצד שהתרבות הרבה יותר קרובה אליהם. ולאו דווקא לחבור אלינו, אבל למזלנו, הדברים התגלגלו כפי שהם. אז דיברתי על זה שהדרוזים, רוב הדרוזים, לא אלה של הכרמל, ישבו על הגדר לחכות לראות מה קורה. סיפרתי לכם על הסיפור ביגור עם אבא חושי, שככה כבר הכיר כמה דרוזים מימיו בנמל. עוד אירוע, חברים. בזמן המרד הגדול היה צריך לפנות את הנשים והילדים מעתלית. לא ממחנה המעפילים, אלא מהקיבוץ. והפינוי התבצע לדליה, מקום הכי קרוב והכי נגיש. זאת אומרת, אנשי דליה קיבלו בחום ואהבה את הפינוי של... יכלו לנהוג אחרת כמובן, כן? אבל האירוע המכונן זה הסיפור שסיפרתי לכם על קרב רמת יוחנן, על הפגישה עם משה דיין, זוריק וקבלן.
חברים, כבר במלחמת העצמאות היו 700 לוחמים דרוזים שלחמו לצידה של ישראל. וכפי שאמרתי, כאן בשורה הראשונה, תראו לא מעט מצבות, אבל החלק המפתיע זה באמת, אצלהם יותר חשוב להגיע, להגיד מאיזה כפר, באיזה כפר הוא נולד, כן? ולכן חלק, על חלק מהמצבות כתוב סוריה דווקא. אז אמרנו, לא כל הדרוזים היו בצד שלנו מההתחלה, הדרוזים הקרבליסטים דווקא כן. מהגליל חלק תמכו, חלק חיכו. אבל קצת איך התפתח? אמרנו ש-148 כבר היו דרוזים ששירתו בצה"ל. מ-56 הדרוזים דרשו וקיבלו חוק גיוס חובה. זאת אומרת, זה בא עוד פעם מהצד שלהם, הדרישה לחוק גיוס חובה, כדי שהם יוכלו להראות את הנאמנות שלהם לישראל. ב-82 כבר נפתחו מרבית יחידות צה"ל לשירות עבורם, וב-96 כבר כולן. אין תפקיד בצה"ל שהוא לא פתוח לדרוזי. גדוד חרף בעקבות זה גם פורק. אין יותר יחידות מיועדות רק למיעוטים, כי הייתה הבנה מצד שני הצדדים, שכדי שהם באמת יוכלו להיטמע במדינת ישראל, הם צריכים להיות גם מוטמעים בצה"ל בכל היחידות ולא להפריד אותם בנפרד. ככה עוד משהו קטן, אמרנו, יש 22 כפרים דרוזים בארץ, 4 בגולן, נשים אותם בצד, 16 בגליל ושניים פה בכרמל, אז 18 הכפרים שהם נאמנים לישראל, מלבד אחוז הגיוס הגבוה, גם הם ממשיכים אחר כך, רבים מהם. זאת אומרת, הענף הכלכלי הכי גדול הוא ענף הביטחון. זאת אומרת, רובם ממשיכים אחר כך במשטרה, מג"ב, צה"ל, שב"ס, שב"כ וכו'. זה ענף הפרנסה הכי גדול במרבית היישובים הדרוזיים. אז חברים, תרומתם גדולה מאוד. רק חשוב לי גם להדגיש, אהבתם, הנאמנות הכמעט עיוורת הזאת של הדרוזים במדינת ישראל לא נובעת לא מאהבת מרדכי, אבל גם לא משנאת אמן. זאת אומרת, הם לא... זה לא מה שבאתי להגיד. זה לא, אין פה עניין, זה לא... העניין של רווח הפסד הוא לא הפואנטה פה, אלא זה חלק מעיקרון דתי של העדה, של תמיד להיות נאמן לאוכלוסייה המקומית. למה? למה זה עיקרון כל כך חשוב ומשמעותי? אנחנו מדברים על דת שגזרה על עצמה חיי מיעוט תמידיים, כן? לא ניתן להצטרף לדת, לא, רק מי שנולד לשני הורים דרוזים הוא דרוזי, כן? זאת אומרת, אתה מבטיח לעצמך מיעוט לעד, זו דת לא מיסיונרית. אז כדי, ואנחנו מדברים פה על המרחב המאוד חברותי ידידותי של המזרח התיכון, כן? לא קל להתקיים פה כמיעוט קטן. ולכן היה צריך להגדיר כמה עקרונות יסודיים שיבטיחו שרידות. אז מה עם אותם עקרונות? קודם כל, מגורים בכל מיני אזורים נידחים מרוחקים, בדגש על הרים גבוהים. כל הדרוזים תמיד גרים רק באזורים של הרים גבוהים. אוקיי? אצלנו לצורך העניין, כרמל, גליל, חרמון, כן? ג'בל דרוז בסוריה. דרוזים לא יקימו כפר בתל אביב על חוף הים. אוקיי? לא יקרה. עיקרון התקיה, כן? התקיה זה היכולת להסתוות וגם אפילו לרמות לגבי הטבע האמיתי שלך, עד כדי הסוואה שאתה מוסלמי לגמרי, התאמות בחברה המוסלמית על מנת לשרוד. זה מאוד מזכיר לי קצת יהודים אנוסים, כן? על מנת לשרוד, כשאין דורה אז אין דורה, בבית פנימה אתה עושה, מקיים את כל המסעות היהודיות כלפי חוץ. והעיקרון הבא שאמרנו זה הנאמנות המוחלטת לשלטון המקומי, ולכן בסוריה הם כל כך נאמנים לאסד, ובישראל נאמנות עיוורת למדינת ישראל. אז בגולן הם לא יודעים להחליט, זה גם כבר הבדלי דורות, כן? אתה שומע בדור הצעיר, הם כבר אומרים, מה לנו ולסוריה? מה הקשר בינינו? מה אנחנו צריכים את הקצב מדמשק? וגם אחרי שהיו גם כמה מקרי טבח של דרוזים בג'בל דרוז, מצד הסורים, היו שם לא מעט התקלויות שגם דרוזים נהרגו, ואסד משתמש בהם כבשר תותחים,
אז כבר פחות ופחות אוהבים את אסד. ובוא נגיד, ככל שבחברה הישראלית יותר ויותר יורד מהפרק הנושא של החזרת הגולן, כן? בעיקר בעקבות האביב הערבי, אנשים מבינים שזה לא, זה לא אופציה. גם אין כרגע סוריה, אז לאט לאט, בעיקר הדור הצעיר שכבר לא מכיר חיים אחרים, אשר חיים בארץ ישראל, במדינת ישראל, אז כבר לאט לאט יותר מקבלים את הנושא של גם תעודת זהות, ולהרגיש כחלק ממדינת ישראל, ולא מתביישים גם להגיד את זה כבר, אוקיי? אבל הדור, אבל כלפי חוץ בדרך כלל, בתוך הכפר, הם יגידו, לא, לא, אנחנו סורים, בעיקר מתוך כבוד לסקנים ולמבוגרים. בסדר? העיקרון הבא, חברים, נקראת בערבית אל-חית אל-וקף, מדיניות הקיר העומד. כאשר אתה במאבקים בין כוחות גדולים ממך, כן? אתה צריך להישאר ניטרלי, ככל האפשר, עד שאתה רואה מה הקיר האחרון שנשאר עומד, תחבור אליו ואז תהיה נאמן אליו. למזלנו, בישראל הם בחרו בקיר הנכון, בקיר היהודי. אז זה הגישה, אבל גישה מאוד פרגמטית אם תחשבו על זה, כן? וזה מבטיח את השרידות שלהם. ישראל חברים פרגנה לדרוזים בהרבה דברים אחרים, כמו נתנו להם במתנה את אדמות נבי סבלן, שהייתה קודם וקף מוסלמי, זה המקום השני בקדושתו לדרוזים. פתחו כל מיני אפשרויות, כן, כן. פתחו כל מיני אופציות לדרוזים, כמו נגיד לימוד טיסה, כן? ערבי מוסלמי לא יכול ללמוד טיסה אזרחית, לפחות בעבר, אני לא יודע מה קורה היום. דרוזים פתחו להם את האופציה של לימוד טיסה, הקימו שיכונים לחיילים דרוזים, נתנו מתן אוטונומיה חינוכית. ועוד סוגיה מאוד חשובה, כשעוד היה בתעודת הזהות סעיף הלאום, כן? שעוד היה מותר לדבר על דבר כזה, לא עכשיו גזענות, אז הדרוזים אפשרו לכתוב דרוזי ולא ערבי, כדרישתם. וזה צעד חשוב מצד מדינת ישראל. הם רואים בעצמם לאום, כן. אבל בלי שאיפות לאומיות. לאום כעדה. בלי שאיפות של מדינה, אבל שאיפות של קו. כן, הם רוצים, תשמע, הם רוצים לחיות באוטונומיה דתית, בסדר? הם לאו דווקא מחפשים מדינה עצמאית, לאומית רק לעצמם, למרות שכן היה רעיון כזה דווקא מהצד היהודי. יגאל אלון העלה רעיון בעקבות 67, כשנכבש הגולן, אמרו, אולי נקים מדינה דרוזית במרחב הזה של רמת הגולן, התאחד עם ג'בל דרוז, ואז יהיה מין מדינה חובבת ישראל, אבל שתחצות בין ישראל לסוריה. בסוף זה נפל, כי עוד פעם, בשבילה היית צריך לפנות דרוזים מהגליל, להושיב אותם בגולן, כן? והדרוזים לא כל כך רצו להתפנות. כן. בסדר. אבל היה רעיון, רעיון מעניין, כן? גישה מעניינת. טוב, חברים, שאלות. תקשו את זה. האומן היהודי דודו שובל, הוא בחר לבד, נתנו לו יד חופשית לגמרי, והוא בחר לבד לשים את הדמות הזאת על הקיר. חבר, מי האדם הזה? סולטן אל-אטרש. הנה סולטן אל-אטרש. חבר, דמות שלפני כ-100 שנה איחד את כל הדרוזים בג'אבל דרוז, במסגרת מלחמה לאומית. בעצם חברים, אם אני צריך לקרוא לו במילה אחת, זה ההרצל הדרוזי, אוקיי? הרצל הדרוזי, למרות שאין להם שאיפות לאומיות, הוא המנהיג הלאומי החילוני שהכי יקר אצלהם, בהרבה כפרים דרוזים אפשר לראות את הפסלים שלו. כאן בדלית אל כרמל היום הוא מונצח על קיר הגרפיטי הזה. הדרוזים מאוד התרגשו שהאומן בחר לשים אותו כאן. מלחמה פנימית בסוריה מול הצרפתים, כן, מול הצרפתים. זה קשור גם שטולה הוקמה במושבה משותפת עם הדרוזים. אוקיי. הדרוזים מבטולה הלכו לקרב. אחר כך, פעם ראשונה שהיהודים היו חכמים והשתלטו להם על הבתים, לא תלו בטוח. מה זה? לא. הם כולם מירו עם ככה, עם שפן דומה. רק לדייק, זאת אומרת, מה זה הבתים? הקרקע כבר הייתה שייכת
לארונסון. ארונסון היה פרויקטור ברכישת קרקע שם, במטולה. אבל לא היה מספיק כוח להוציא את האריסים האלה של המטולה. אבל ברגע שהם הולכו לקרב, הם לא יכולים לחזור. עוד איזו סוגיה מעניינת, מול סולטן אל אטרש גם כן, ותיווכו של של שייח לביב אבו רוקון, התנהלו מגעים עם מה שסיבה לכם עם יגאל אלון, סליחה, לא עם יגאל אלון, סליחה, עוד לפני זה התנהלו מגעים על איזשהו שיתוף פעולה עם הדרוזים, אל תצאו להילחם נגדנו. זאת אומרת, היה קשר עם, בין ההנהגה הציונית איתו ישירות, של בואו לא נהיה אויבים. אז זהו סולטן אל אטרש. רואים עוד כמה סמלים, אתם יכולים לראות את הכוכב המחומש. הכוכב המחומש עם חמשת הצבעים. כן, הצבעים, כן. הצבעים, אני רוצה במקום אחר את הצבעים. אתה לא יכול לחכות לצבעים, אה? אנחנו הולכים הביתה. רואים, הדגל הדרוזי, הסמל הדרוזי מגיע בחמש דרכים שונות. טוב, אנשים כבר לא יכולים לחכות, אני אתייחס לצבעים כבר פה. בסדר. אז ככה, לפעמים זה מגיע בצורת דגל עם חמישה פסים, לפעמים בצורת כוכב. הירוק תמיד יהיה עליון, אוקיי? זה הצבע החשוב, ותמיד יופיע הראשון. הכנתי אפילו טבלה שמסכמת את זה. זהו, אז לחמשת הצבעים יש כל מיני משמעויות וסימולים. אתם יודעים מה? אולי אני אעשה את הצבעים במקום עם פחות רוח? כן. אוקיי, חברים, אנחנו מפה נוסעים לגרעין הכפר דליה, תוכלו רק לראות את הסוף של רק I love דליית אל קרמל, לסיכום. ואנחנו מפה נוסעים לגרעין הכפר דליה, אנחנו חונים לפי הווייז שאני אשלח לכם תכף, הוא הופיע בתחילת הקבוצה, ואני אעשה את זה עכשיו כהודעה אחרונה. פשוט חונים איפה שיש מקום, בסדר? איפה נפגשים? אנחנו נפגשים מתחת לקשת, ואני שולח מיקום, יש מיקום שלי חי, איפה אני נמצא. חבר'ה, עמית כאן, אפשר להתחיל. טוב, זמננו קצר ויש עוד הרבה מה לראות ולשמוע. רק לסכם את הנושא של האומנות שראינו הרגע. אומרים, דליה, למרות שזה כפר מאוד מסורתי, דתי, ועדיין, באופן מפתיע, לאט לאט נפתח פה יותר ויותר הנושא של האומנות, ואומנים שבאמת מפתיעים גם ביכולות שלהם, אבל גם באמת פורצים את תקרת הזכוכית. דליה היא כבר מזמן לא רק השוק, שוק דליה שנמצא פה ליד הכיכר, שרוב הישראלים מכירים, אתה בא פה לחנויות רהיטים וזה, ויש הרבה הרבה מעבר. מלבד הקיר גרפיטי יש פה המון גלריות ואומנים יוצאי דופן, המון פרויקטים של ציורי קיר, של נוער, פרויקט של צילום שנראה לאורך הרחוב עכשיו. כולם דרוזים, כן, מקומיים. פה יש גלריה של מישהו בשם סם חלבי, שכבר מוכר תמונות ב-$100,000. וואו. הוא כבר הגיע ל... ואם לא הקורונה, היה עכשיו כבר עובר לווילה בארצות הברית. והוא התחיל מלעבוד תמורת 15 שקל לשעה. תחת מישהו אחר שהיה מזייף חתימה של... כאילו זה איזה אומן ידוע. עשה דרך, אה? הם לא חוששים מהפתיחות יתר. הפגיעה בצד הדתי, בצד... לא, אין פגיעה בצד הדתי, אבל זה פשוט לא משהו שהוא צפוי ובת בטבעיות, הפנייה לאומנות, כן? לא מישהו שגדל בעין עוד או צפון תל אביב. זאת אומרת, הקטע של אומנות הוא מהנצחת השואה, כן. הנצחת השואה, היא ביקרה לא רק ביד ושם, בעוד מקומות, וכל הגלריה שלה רק להנצחת השואה. איפה זה? לא רחוק פה בכפר. אוקיי? אם תרצה אני אתן לך את הטלפון אחר כך. בטיינה. אספר לך הכל. אוקיי? למורה דרך פה אני יכול לתת את הקשרים. אה? בוטיינה. כן? אוקיי. טוב, אחרי אנחנו נתחיל לטייל לאורך הסימון של שביל הבנים. אוקיי, הסימון, כאן יש את הסימון של בשביל הבנים, הוא לאורך המסלול. בתוך הכפר הזה הוא כן מופיע, המטרה היא בסוף שזה יופיע בכל הכפרים, שכולם יוכלו לטייל ולחקור את זה בעצמם. אני
אנחנו רואים יותר ויותר אומנות במרחב הציבורי. אבל שימו לב חבר'ה, לאט לאט יותר ויותר נפתחים לאומנות במרחב הציבורי. ראיתם שם את הכפות ידיים, ציורי קיר, המון צילומים מהווי החיים הדרוזי. שימו לב חברים, פה המרכז של עמותת תנועת הנוער הדרוזי בישראל. מה הסמל שלהם? מגן דוד, ובתוכו סמל המחומש הדרוזי. חבר'ה, הם לא מתביישים להיות חלק ממדינת ישראל ועם ישראל, אוקיי? כן. עוד איזה פרויקט קטן מעניין, דיברתי קצת על אומנות במרחב הציבורי שאתם רואים בכל מקום, קצת תמונות של השכים וכו', אבל תשימו לב לעוד משהו מעניין, חבר'ה, שימו לב לגרטלים הכחולים. ככל שנתקדם הלאה אל תוך גרעין הכפר, תראו יותר ויותר מהגרטלים הללו. זה פרויקט אישי של מורת דרך שגרה פה בשם אבתיסאם חלבי, אני מאמין חלבי, שהחליטה בעצמה כפרויקט אישי לייפות את הרחובות, לתת להם קצת אופי יותר מיוחד. היא לבד צבעה את כל הגרטלים, כל הגרטל שהיא מוצאת, שותלת לבד. בהתחלה היא שמה בחצר שלה, אחר כך התחילה לחלק לכל מי שגר לאורך המסלול הזה, שב בשביל הבנים בתוך גרעין הכפר. אבתיסאם חלבי. אבתיסאם. אתה לא מכיר? הוא מאוד דרך די ידוע פה מהכפר. פרויקט של פרטי של מאוד דרך שעל חשבונה, היא כנראה השקיעה בזה כבר כמה עשרות אלפי שקלים, לייפות את גרעין הכפר ולהשוות לאופי יותר מיוחד. אם ראיתם באוסופיה נחמד, אבל כשבחלק מהמקרים על הסמל פה מוסיפים כל מיני אלמנטים, כן? פה הוסיפו כל מיני דברים כמו אהבה ולא יודע מה, אבל גם כל מיני אלמנטים שמייצגים את הכפר. אבל כי אתם רואים את הסמל הזה של אשכול ענבים, זה הסמל של דליה, אבל כבר אתם יודעים ממש מה משמעות של דליה. לא קונים, אוקיי? אין בירה? אז מה עושים אנשים כמוני? מתחילים לייצר בירה בבית. אני משל את הבירה של עצמי. עוד כמה דברים. אתם רואים שם צילום עם מלא דגלים. יש תקופות שאפשר לעבור פה בכפר ולראות מלא דגלים של מלא מדינות מכל העולם. למה זה? מונדיאל כמובן. אבל לפחות פה גם יש דגלי ישראל בין לבין, למרות שאנחנו לא במונדיאל. אתם יכולים לראות את הכובעים של השייחים הדרוזים. התמונה הם כמו דגל גרמניה, אתה רואה? אפשר לראות את הדגלים, את התמונה עם השייחים הדרוזים. אין להם את הכובע הלבן, הכיפה המסורתית, אלא את הכובע תרבוש עם הכיפה האדומה. חברים, וזה כי הצבעים גם פה יש להם משמעות. הלבן מסמל את התואר, האדום את הרגש והלב. וזה מבחינתם הערכים הכי חשובים לכל שייח חכם דת דרוזי. אז זה לגבי הצבעים. מה זה הבניין שמאחוריי, חברים? מי ינחש? בית העם. יפה. זה עוד לא בדיוק בית העם, אבל... היית פה, כן. אז חברים, זה בית הבתים, בית הלוויות. חברים, לכאן מביאים את הגופה, את גופת המת. זה של הגברים. עוד מעט נראה את בית העם הנשי. כן, אני זוכר את יפה. אז פה מתקיים הטקס, אבל מכאן כבר לוקחים את הגבר לקבורה. אבל זה המקום האחרון שבו יש טיפול בגופה, משם לאדמה ולשכוח. בסדר? לא, תכריכים. מה זה? זה רק לגברים, ויש בהמשך בית עם לנשים. כן, אז אני אעשה את זה, אבל אני אעשה את ההסבר לנשים כבר פה, כי אנחנו כבר עומדים כולנו. אז חברים, חלק מהדברים כבר הוזכרו, אני אחזור על זה. מעמד האישה בחברה הדרוזית הוא, יש שוויון מלא בהגדרה, לא תמיד בפועל, אבל בהגדרה, כן? כי יש את התרבות ויש את הדת הדרוזית. מבחינת דת הדרוזית יש שוויון בין גברים ונשים, ומזה נובע. לנשים יש את הזכות לדרוש גט מהבעל, חלק שווה בירושה, גם על זה דיברנו.
נשים דרוזיות יכולות לשמש כסמכות דתית, ויש נשים שבאמת נחשבות סמכות דתית רוחנית מאוד גבוהה. אם הבעל מכה את האישה הזו, עילה מיידית לגירושין. זאת אומרת, האישה יכולה להגיד, הבעל היכה אותי, אני רוצה גט במקום. גם זה הציגה לכם, גם פוטה וגם אחרות, שיותר ויותר נשים דרוזיות מפתחות קריירה מקצועית, מתחילות לעבוד גם מחוץ לכפרים. עדיין התחום העבודה העיקרי זה הוראה. רובן עובדות כמורות, כמחנכות, פתחות במקצועות של הנדסה וכו', יש איזה כמה פורצות דרך, יש איזה אשת תקשורת בולטת, לנו עכשיו חברת כנסת מדליה, בשם רדיד. יש כל מיני דברים כאלה. רדיד. כמל רדיד, אם אני זוכר, כחול לבן. כן. חבר'ה, הדת הדרוזית היא דת מונוגמית, אוקיי? חברה דרוזית מונוגמית, מותר להתחתן רק עם בעל אחד, רק עם אישה אחת, לא שתי נשים, אין דבר כזה. זה עוד פעם, זה חלק מהעיקרון השוויון, בסדר? אבל כשאישה הופכת לדתייה, יש עוד איזה קטע מעניין, היא מיד הופכת, אסור לה לנהוג. נשים דתיות אסור לנהוג. לנהוג. רק להדגיש, זה נובע... לא ממשהו שוביניסטי, אלא מהרגע שאדם הופך להיות דתי, כלי רכב יכול לשמש גם נשק, יש סכנה שתפגע בבן אדם. פגעת בנפשו של אדם אחר, אתה, אני שואל את עצמי גם את השאלה הזאת. ואין לי תשובה טובה, ואני מחכה לפגוש פעם הבאה את השייח הדרוזי ולשאול בדיוק למה לגבר מותר, אבל בגדול לנשים, לנשים דתיות אסור לנהוג. עד כמה שאני יודע, כן. לגברים דתיים מותר, לנשים דתיות אסור. והסיבה היא, למה נמנעים מנהיגה, היא כי מהחשש שתקרה תאונה, ואז אתה שוללים ממך את העוקלות לצורך העניין. אם אתה הורג מישהו. כן. כן, כן, זה... לא שמעת ש... כן. שזה בכוחות הביטחון. ולכן, חברים, התפתחה פה תופעה מעניינת. יש אובר... למי שמכירים אובר, כולם? כן, אובר. כן, אובר, אז יש אובר דרוזי, כן? אובר שרק נשים מסיעות נשים. רק נשים דרוזיות מסיעות נשים, כולם יודעים את הטלפונים שלהן, 10 שקל לנסיעה, מחירים מצחיקים, אבל זה גם מתוך כבוד לנשים הדרוזיות, לזקנות הכפר או לדתיות, כדי שהן יוכלו ככה כן לנוע די מספיק בחופשיות. אז זה ככה הכבוד לנשים. קצת על מגמות ילודה, אם אנחנו מדברים על נשים. פעם היו כ-8 ילדים להם, היום ירדנו ל-2. הדרוזים בנפילה חופשית מבחינת ילודה. אנחנו כאילו על 2.0, 1.9 ילדים להם דרוזית. הדרוזים שמעו מהיהוד שיקר לחיות פה, יש יוקר מחיה. אז אתה מעל הממוצע פה? כן, אני מעלה את הממוצע של הכפר, אני אוטוטו הרביעי, עוד חודש, תוך כמה שבועות יגיע הרביעי. הוא משפחה ברובת ילדים. כן, אני... אז נגיד, הדור של עמל אסד, כן, אז הם 10 אחים ואחיות. כל אחד מהם יש לו גג 2. אוקיי? מודרנה, השכלה, יוקר מחיה. פעם לא היה לא מים, לא חשמל, אבל היה 10 ילדים וזה היה בסדר. היום שמעו מהיהוד שיש יוקר מחיה, אז הם נפלו לשני ילדים. בנושא חתונה, כן? המנהג אצלהם שהחתן בונה את הבית, הכלה מביאה את כל התכולה של הבית. אז... כן. לא, אבל יש להם ירידי ענק של רהיטים ומכשירי חשמל שהאישה צריכה ככה לגייס הכל, למלא את כל הבית. החתונה בכלל נמשכת איזה שבוע, אז לכל הסיפור הזה, חברים, נהוג לקחת משכנתה. לוקחים משכנתה בשביל חתונה בשביל החתונה שנמשכת שבוע שלם. של אירועים, כי יש יום שמוקדש לחתן, יום לקלה, יום לזה, יום לחברים הקרובים. כן, כן. אבל שם כל אירוע זה חמולה, כן? לכל אירוע יש לך חמולה, 200-300 איש, שאתה צריך לספק לכולם אוכל, לשחוט כמה כבשים טובות.
לעקוב אליה, אבל לפעמים הוא מחכה שבוע, ככה, עוד תופעת לוואי של החתונות זה שבוע יש לך פקק מלעד הבית. ראיתם איך הסמטאות פה נראות? אם הבית הזה פה מתחתן, שבוע הרחוב סגור. קרה לי כמה פעמים ליד הבית, לא נעים. אצל הדרוזים אסור לענות טבעות נישואים, חברים. אין טבעות נישואים. כן, לא מאמינים בזה. השיטים בכלל צורפות וכאלה? מותר, אבל לא טבעות נישואים. אבל אתה כמעט לא רואה תכשיטים אצל דרוזיות. אמרנו אסור נישואי תערובת, אבל ציינתי כבר קודם שיש תופעה של נישואי תערובת דווקא אצל הדרוזים הרפורמים בחול, כן. לגבי נישואים אלמנה או גרושה מותר, אבל אך ורק אחרי שעברה תקופת המתנה של לפחות 9 חודשים. צינון, תקופת צינון, כדי שלא יהיה ספק מי היה אב, אם קורה משהו. זהו, אנחנו ממשיכים חברים למקום עם הצבעים, יאללה. מקם אבו אברהים, מה זה מקם? ציון קבר בגדול, אוקיי? או ציון של מקום קדוש. מי אותו אבו אברהים? גם כן מראשוני מפיצי הדת הדרוזית, למעשה השני מבין מפיצי הדת הדרוזית. אבל הצבע שמיוחס אליו בדגל הוא הצבע האדום. אז בואו נדבר קצת רגע על הצבעים. אז אתם יודעים, אולי בכל זאת לפני זה. אבו אברהים, קדוש דרוזי, אמרנו מפיצי הדת הראשונים, לפי המסורת, הגיע גם לאזור הכרמל, וכשה הדת הדרוזית, גם בראשית ימיה, הייתה דת נרדפת, היו צריכים להתחבא, הוא התחבא פה במערה מתחת, וככה ניצל, ולפי כל המסורות הדרוזיות עד היום, כשלפי המסורות שלהם בשנים העברו, אפשר להתחבא, כשהכפר היה בהתקפה, הדרוזים, הנשים והילדים היו מתחבאים למטה, וככה היו ניצלים. כל דרוזי שגר בכפר, כל יום אולי תראו אותם עוברים פה ליד, מנשקים פה את הקיר, זורקים מטבע. אתה רוצה, חבר? חבר? אתה רוצה להגיד שתי מילים? אתה יכול רגע לבוא? לא רוצה, אוקיי. אז נהוג אצלהם... זאת הדרוזית עמדת 1,000 שנה. כן. הכפר הזה עמדת 400 שנה. נכון. איך זה מסתדר? למה אתה מחפש היגיון ולוגיקה במספרים? אני לא... זה קטע של הפור שזה רק ציון? זה ציון, מקם, זה ציון. ציון, לאו דווקא קבר, אלא ציון של מקום קדוש. וספציפית במקרה המדובר, אתה יכול לשייך מסורות. כשבכלל, באופן כללי אצל הדרוזים, הנושא של גלגול נשמות הוא השלמה לחלק הזה שאנחנו מתייחסים לערכים שאנחנו שואבים מבן אדם, ולאו דווקא הנקודה שבה הוא נקבר, אין לזה שום משמעות. זה לכבודו. אוקיי? זה לכבודו. אוקיי. אז זה המקום הכי קדוש לדרוזים, יש לדרוזים בדליה, לא המקום הכי קדוש לדרוזים בכלל, כן? זה נבי שואב. ציון קבר יתרו, ויש גם את נבי סבלן. יש גם נבי יהודה. יש, כן. ליד שער ישוב. כן, יש גם מקום שמוקדש לאלחדר. אבל עכשיו בואו בכל זאת, כן, סוף סוף נתייחס לצבעים. אומרים, 5 הצבעים של הדגל הדרוזי, כן, לפעמים זה 5 פסים, לפעמים הירוק מראש למעלה בצורה כזאת, לפעמים יש את המשולש עם הירוק שוב פעם למעלה. כל צבע יש לו משמעות, גם כערך, גם איזושהי משמעות עומק, אבל גם כייצוג של נביא. אז הירוק מייצג אדמה, טבע, האדום, גבורה, אומץ, אהבה, אש, לב, רגש, צהוב, הערה, חיטה, זריחת שמש, כחול, סבלנות, סלחנות, אחווה, שמיים ומים, לבן, שלום, פיוס, תואר, ערכים מוסריים, רוגע, מצפון נקי. זה הערכים, אבל יש גם משמעויות עומק. הירוק מייצג את השכל, את התודעה העמוקה, תודעה משיחית, את האמת. האדום מייצג את הנשמה, הצהוב, את המילה. סליחה? צהוב את המילה? מילה, כן. כוח המילה. כוח המילה. המילה זה צורת ביטוי הכי טהורה של האמת. אוקיי? כשאתה משתמש במילים אתה יוצר אמת.
הכחול פוטנציאל ורוחניות נגד עין הרע, ולבן זה מימוש הרצון. אבל אמרנו שכל צבע גם מייצג נביא. אז הירוק מייצג את הנביא החשוב ביותר, הלא הוא יתרו, נבי שואב. אה? לא. לא, לא אלך. אוקיי? נבי שואב, נתייחס רגע לנושא של הנביאים. הדרוזים מאמינים בכך שלכל אורך התקופות היו שבע תקופות עיקריות של נביאים, החל מ... אני לא רוצה לפספס אף אחד. אדם הקדמו... סליח, לא אדם הקדמו. אדם הראשון... רגע. מוחמד בן אסמאעיל, מייסד דת האסמאעיליה. כת האסמאעיליה באסלאם השיעי. אז זה שבעה, שבע תקופות של נביאים. איפה אריסטו נכנס? אז רגע, רגע. זה השבעה נביאים, בואו נקרא לזה העיקריים או שבע תקופות עיקריות. אבל לכל נביא יש גלגולים ושימושים חוזרים לצורך העניין, כשכל התקופות השונות האלה בעצם משלימות לאמונה אחת שלמה. אמרתי לפני זה, הדת הדרוזית אומרת שהדת הייתה שם תמיד, רק התגלתה לאדם לפני אלף שנה, אבל הייתה שם מאז ומעולם. לצורך העניין, אם אנחנו מדברים על יתרו בתור הנביא החשוב ביותר שלהם, נביא לפי המסורת הוא קשור לשבט הקיני. מי שזוכר את יעל, יש את חבר הקיני, כן, זאת שפינקה את יבין סרצרה, את סיסרה, סרצרה יבין מלך חצור עם יתד ברקה, פינקה אותו יפה יפה, אז הדרוזים אוהבים להגיד שהיחסים המיוחדים בין היהודים לדרוזים לא התחילו לא היום, לא ב-48, גם לא לפני אלף שנה, אלא אי שם לפני אלפי שנים. אז אומרים את הצאצאים שלכם. כן, אומרים, הנה, אפילו יעל הייתה בצד שלכם. אבל היא גם אשתו של ציפורה, אשתו של משה, אז... היא הבת של יתרו, זה עוד קדום, כן? כן. לפי המסורת הדרוזית היא לא הבת שלו, אלא הוא היה דוד שלה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אז חברים, אז יתרו מיוצג על ידי הצבע הירוק. מי מייצג הצבע האדום? אליהו. אליהו הנביא או אבו אברהים? אבו אברהים. אליהו או אבו אברהים? אליהו כחול. גם וגם. גם וגם. תכף נמשיך קצת קדימה. אתם תראו שיש כיפה אדומה יפהפייה. מעל המבנה הזה, להבדיל מרוב בתי הדת הדרוזים שהם, ראיתם איך הם נסתרים ומבודדים, פה זה כן מצוין בצורה מאוד בולטת, עם כיפה בצבע אדום, אבל חברים, מה הקשר בין אבו אברהים לאלחדר אליהו הנביא? הם מייצגים את אותם ערכים, הם באותו סט של ערכים של נביאים. אוקיי? אני מזכיר שוב, כשאנחנו מייחסים צבע לנביא, אנחנו לא מדברים על או איזה יפה הצבע, אלא מה או הנביא כאדם, אלא הערכים שאותו נביא ייצג. לא פיצ'וק. חדר זה אליהו. כן. הצהוב נגיד זה זה אבו עבדאללה שיש לו מקם אחר גם כן יפה מאוד בוספיה. סבלן שבחורפיש זה כחול, ויש, נגיד לצבע לבן יש עוד נביא שאנחנו פחות מכירים, בעל דין, אבל עוד פעם, לכל אחד מהם יש עוד, זאת אומרת, שייך דרוזי ידע לשייך כל נביא לאחד מחמשת העקרונות. אז זה בגדול, חברים, הבנו קצת מה המשמעות של חמשת הצבעים, שזה ערך כללי, ערך עומק, שזה היה קצת יותר קשה לעשות את זה פה על רגל אחת, וייצוג של נביא. עכשיו, אחרי כל מה שאמרתי, עכשיו אני אגיד שכל זה היה בולשיט. למה? כי הדגל הדרוזי קיים פחות מ-100 שנה. הוא קיים פחות מ-100 שנה. לצבעים האלה לא הייתה משמעות אף פעם. זה דרך יפה ונוחה להציג את זה. יש דרוזים שאומרים, אנחנו לא מתחברים בדגל הזה בכלל, זה לא מייצג אותנו. אבל בגדול להגיד שהנה כל הדת הדרוזית מיוצגת פה, זה כמו להגיד, הנה מגן דוד,
מסכם לכם את כל היהדות. לא, חברים, מגן דוד זה סמל שקיים בקושי 200 שנה. אין לו, זה לא סמל יהודי עתיק יומין, אין לו משמעות מעבר ל-200 שנה האלה. אם מוצאים אותו בארכיאולוגיה העתיקה, זה רק במקרה ובטעות, כסמל גיאומטרי. אז זה נהוג, אבל זה צורה קצת שטחית להצגה של כל המהות של מה זה דרוזי ומה זה הדת הדרוזית. זה אותו סמל למעשה, בסדר? הכל ביחד. בסדר? הבניין הזה מתי נבנה? אני לא יודע להגיד לך מתי, אבל המערד מספיק עתיקה. כן, כן, מעתיקות הכל בכתב יד, כתבי הקודש. כן, כל כתבי הקודש צריכים להיות כתובים בכתב יד. רק להדגיש, כתבי הקודש זה כל הספרים, גם התנ"ך, הקוראן, הברית החדשה, כולם ספרי קודש. אבל הספרי קודש הכי חשובים, בוא נקרא לזה ארון הספרים הקדוש הדרוזי, אלה 116 נראה לי אגרות, שמאוגדות בשישה כרכים. וכשאנחנו אומרים שהדת היא סודית, בגדול זה שהספרים האלה לא כל כך נגישים לציבור. שכתבו חכמי הדת הדרוזים, לא... עליו אני אספר תכף. רק עוד איזה משהו קטן ששכחתי לציין על יתרו, כן? הם אומרים שגדול הנביאים, מי הוא? משה. אבל ליד כל נביא גדול תמיד היה מישהו שלימד אותו כל מה שהוא יודע. ואז הם מצטטים פסוקים מהתנ"ך, שבו כתוב שמשה פנה ליתרו, לחותנו, שואל אותו מה לעשות, יתרו מסביר לו מה לעשות, והוא אומר, כתוב, משה עשה הכל כפי שנאמר לו על ידי יתרו. כתוב במפורש שיתרו היה מנטור של משה. אז הוא היה המנטור שלו. אז מבחינת הדרוזים, לכל אחת תקופות יש נביאים, ויש נביא נסתר, שהוא הנביא החוכמה והידע מאחוריו, שהוא זה שמספק לו את כל המידע. ולכן יתרו, אם משה הוא גדול הנביאים, ויתרו מעליו הוא זה שלי, המנטור שלו. אז הוא גדול נביאי חוכמת הנסתר. אוקיי. בסדר. משהו קטן רק, איך אפשר להפוך לדרוזי, כן? איך אפשר להתדרז, כן? אם חשבתם שהיהדות קשה, כן, כי אצלנו מי ששואף להתגייר זה שנה של לימודים ואז אחר כך עוד קיצוץ של האיבר הכי חשוב, אז הדרוזים לא רואים אותנו ממטר. לדת הדרוזית ניתן היה להצטרף רק לתקופה מאוד קצרה, מ-1919 עד 1043, 24 שנים סך הכל שאפשר להצטרף לדת הדרוזית. אז מי שרוצה צריך סך הכל להמציא מכונת זמן. אוקיי? מה קרה בשנים האלה? זה שנות היסוד שלה? זה קצת אחרי היסוד, כן, אפשר להצטרף, ואז מאחר והם הפכו לדת נרדפת, סגרו את הכניסה, סגרו את השערים. יש שני זרמים עיקריים, כאלה שהגיעו מימנייט וקייסים, משני אזורים שונים, אבל בגדול רואים גם בבדיקות גנטיות שבאמת הדרוזים הם קבוצה גנטית אחת. או ספציפית שתיים של, כאילו, של שתי הקבוצות הללו הספציפיות, כי בדת הדרוזית אמרנו, אתה יכול רק, הדרך היחידה להיות דרוזי זה אם נולדת לאבא ואמא דרוזים. אבל זה חלק מהדרך שלהם להגן על עצמם בתור מיעוט ולשמר את, את הקהילה. אוקיי, חברים, בואו נתייחס לבניין שמאחוריי. הבניין הזה הוא... היום בית יד לבנים הדרוזים, במקום בית אוליפנט. מי אותו אוליפנט? ציוני גדול, אבל גם נוצרי פרוטסטנטי. אני אראה לכם רגע. זהו, לורנס אוליפנט. אדם... שמעת עליו כשאנו בבית... נכון, אני אספר לכם את אותו סיפור. מה העבד שלו? אני אספר את אותו סיפור, כן. לא, אשתו הייתה מהאבד של... אני אספר את אותו סיפור ונה לו להרוס לאחרים. אפשר לראות אותו? כן. כן. בסדר, אז סיפור יפה, שמבוסס על מחקר מעמיק. אני רק מבקש לבודדים פה שלא מכירים את הסיפור, אז מי שיודע אל תרסו להם. אז חבר לורנס אוליפנט, אדם באמת מיוחד, אחרי זה סיים את לימודי המשפטים שלו בקיימברידג', נסע לטייל בעולם, מצא את עצמו מטייל עם מלך נפאל או עם הדלאי לאמה, עושה איתו טיול תרמילאים שלושה חודשים, כתב על זה ספר,
שהפך להיות רב מכר, נבחר לפרלמנט הבריטי. אדם מכובד, אבל כל זה היה לא מספיק בשבילו, הוא חיפש משמעות יותר עמוקה בחיים, ואז הוא שמע על הטמפלרים, על הטמפלרים, האלה שהקמו את כל המושבות הגרמניות בארץ, שאמרו, נקים חברת מופת שתביא את המשיח, הוא חובר אליהם, רק מה בחיפה, היה לו קצת חם, יש הרבה לחות, חיפש בית קיץ. בהתחלה ניסה באוספיה, זה לא כל כך עבד, ואז הוא מצא את המקום הזה, עזר פה מאוד לתושבים הדרוזים, והם נתנו לו את הקרקע הזאת בתמורה, הוא בנה פה את הבית די מפואר לתקופה ההיא בהחלט, עם נוף לים חדרים, ואחרי הכיפה רואים את הים, מקום יפהפה עם המרפסת. ככה בשתי מילים על אוליפנט, למי שלא יודע, אמרתי ציוני נלהב, הוא עזר להקים את זיכרון יעקב, עוד הרבה לפני שהברון התערב, הוא סייע ליהודים. בעצם הוא ניסה לשכנע את היהודים שכדאי להם, ציונות זה כדאי. הדרוזים נתנו לו אדמה? הדרוזים נתנו לו אדמה אחרי שהוא סייע להם מול השלטונות העות'מאניים ועוד כל מיני דברים. הוא עזר להם, הם עזרו לו. אין מה אתה מתחילה. הוא יוצא לכלל לגמרי. מה זה? אמרתי שהם לא נותנים אדמה לאף אחד. נשמע, לפני 140 שנה הדברים היו יותר קלים פה. היום הם 300 איש. חוץ מזה, הוא עשה הרבה לטובתם, אוקיי? אז הם גמלו לטובה, אמרנו בני החסד, נכון? כן. כשאתה מגיע מכיוון לבצעת חיפה, לפני שאתה פונה מנה לכלא לבית אורן, יש שם גם בית גדול, היסטורי. אוקיי. אני לא שייך לא לפנט, אפשר ל... אני לא יודע להגיד לך, בלעד מבשרת? לא. אז זוהי אליס אוליפנט היפהפייה, שהייתה אהובה על ידי כולם מסביב, גם על ידי הדרוזים כאן. ובנוסף לורנס אוליפנט כאדם חשוב, איש עסקים, ארכיאולוג, היה לו גם בחורצ'ק צעיר שהיה מזכיר שלו, שליווה אותו לכל הפגישות, היה מתורגמן שלו, אבל לחלק מהפגישות הוא לא התלווה אליו ונשאר בבית עם האישה, אז רומן קטן התפתח בין השניים הללו. נפתול שלנו. אז חברים, כמה מילים על הרומן הקטן הזה שהתפתח בין השניים הללו. נדמה שאין ביניהם שום דבר משותף, חברים. הוא יהודי, היא נוצריה, הוא עני, בלי גרוש על התחת. היא עשירה חבל על הזמן. היא בעצם הייתה הספונסורית של לורנס אוליפנט אפילו. הוא לא בדיוק דוגמן, היא יפהפייה. הוא רווק, אישה נשואה. הוא אין לו שום נימוסים. נו, מה לעשות, ככה אנחנו הישראלים. היא ניסתה ללמד אותו את אורחות הנימוס הבריטיים. הוא ניסה למנות כל רגע לצידה, להחזיק מטריית שמש מעל ראשה בימים חמים, להגיש לה משקאות צוננים, אבל בעיקר, מאחר והייתה לו נפש של משורר, כתב לה המון המון שירי אהבה, כולל שיר אחד, שיר אחד, תחזיק שיר, כולל שיר אחד שהוא לא שיר אהבה, אבל הוא כן שיר מיוחד, שכמובן שכולכם מכירים היטב. אז חברים, התקווה נכתבה על ידי נפתלי הרצינבר, המזכיר... סליחה? כתב את זה בשבילה? הוא אמר שהיא הייתה המוזה שלו, הוא היה מאוהב בה 12 שנים, והיא היוותה את ההשראה לכל השירים שהוא כתב בתקופה הזאת, כולל השיר הזה. חברים, בארץ יש לפחות 5 מקומות שבהם יש שלט ענק, שבו כתוב, כאן נכתב ההמנון הלאומי, הגדול שבהם מופיע כאן בקדמת הבניין הזה. של הדרוזים מאוד מתגאים שההמנון הלאומי של ישראל נכתב כאן. הוא לא נכתב כאן. אוקיי? הוא נכתב בכלל ברומניה, שונה 47 פעמים בשלל מקומות. כל פעם שהוסיפו אות או מילה, אז שמו שלט, כאן נכתב ההמנון הלאומי. יותר מכולם מתגאים בזה הדרוזים. אוקיי? אבל... בסוף הם ישמרו על המורשת הציונית. כן. בהרבה דברים, חבר'ה, הם יותר ציונים מאיתנו. כן. אבל ככה, אחרי שאוליפנט עזב את המקום, זה עבר עוד כמה גלגולים וידיים, ועכשיו אני רוצה לעבור לסיפור אחר ולקשר את זה לשתי מצבות שראינו בבית העלמין באוספיה. אולי, נראה, אפשר להתקדם בזהירות לשם. אוקיי. אז חברים, הקומפלקס הזה היום זה לא רק הבית הזה, שפשוט הכל כרגע בשיפוץ, זה הפך להיות בית יד לבנים, אבל מה היה הסיפור מאחורי זה? דמות מאוד ידועה פה
בכפר בשם אמל נאסר אל-דין, שהוא היה מראשוני המתנדבים לצהל עוד ב-48, הוא עצמו. היום הוא בחור צעיר בן 95, עדיין יושב פה במשרד. רגע, אני רוצה לפתוח בכל זאת את הסיפור שיהיה לי מול העיניים. אז חברים, אמל נאסר אל-דין, אחרי ששירת בצהל, עזר לגייס את 700 החיילים הראשונים מהכפרים כאן לצהל, ממש קשר את גורלו עם מדינת ישראל מהרגע הראשון. אבל לא מעט אסונות נפלו עליו, בנו לוטפי נאסר אל-דין, שראינו את קברו בבית העלמין, נפל בקרב ב-1969 בארץ המרדפים. ארץ המרדפים, ביום שבו היה אמור להשתחרר, הוא כבר מסר את כל הציוד, עשה חפלה אחרונה עם החברים, התקשר לאבא שלו, אמל נאסר אל-דין, אמר אני בדרך הביתה, ואז ברגע האחרון שמע שיש הקפצה לאיזה מרדף של איזה חדירת מחבלים מכיוון ירדן, אמר אני לא נוסע הביתה, אני הולך למבצע האחרון עם החברים שלי. הייתה התקלות, הוא הספיק, תוך כדי שיורים עליו, הספיק להרוג שלושה מחבלים, אבל הוא עצמו נפל ביום השחרור שלו, לוטפי נאסר אל-דין. כמה חודשים אחר כך נולד לבן אחר, סליחה, נולד לבן השני של אמל ילד, ממש כמה חודשים אחר כך, והוא מן הסתם זכה לה, נקרא על שמו לוטפי נאסר אל-דין. אותו לוטפי נאסר אל-דין במבצע עופרת יצוקה נפגע מפגז, מפגע ישירה, היה מהנפגעים הראשונים במבצע עופרת יצוקה, וגם הוא נפל. עוד בן בשם מוסה, בתקופת ימי אוסלו עליזים נסע, אפשר לבקר בג'נין בכיף, נסע לשם, כנראה שידעו שזה הבן של אמל, דמות ידועה ומוכרת, הוא כבר היה 12 שנים חבר כנסת מטעם הליכוד, בהתחלה הוא ממפאי, אחר כך מהליכוד, בני בגין, סליחה, מנחם בגין, זה שגייס אותו, אז הבן, כנראה, זה הערכה של אמל, כן? הבן, שמעו שזה הבן של חבר כנסת מהליכוד, חטפו אותו, ואף אחד עד היום לא יודע מה עלה בגורלו. חברים, אם אפשר רק לחזור לפה, לפני שנחטוף צעקות. אוקיי, חבר'ה, אם אפשר לא להתמזר פה בשטח, אני ביקשתי אישור חריג להיכנס, כי כל הזמן צורכים עליי שאני נכנס פה לאתר בנייה ואין להם ביטוח וכו'. איפה עצרתי? כן, אז גם עוד בן נחטף. בן, עוד בן ונכד, אוקיי? לוטפי, מוסה ונכד לוטפי. מה זה? 92? אני כרגע לא זוכר להגיד לך בדיוק. אני לא זוכר. אוסלו, בסדר. כן, נדמה לי שנות ה-90, כן. שנות ה-90. אוקיי? מוסה נאסר אל-דין, אין לו קבר, אין מצבה, אין כלום, כי לא ידוע מה עלה בגורלו. אם אין גופה, אתה לא יכול לקבור, אתה לא יודע מה קורה הלאה. מה השעה? 48. אוקיי, 3 דקות אחרונות. חברים, אותו אמל אמר, אוקיי, אני לא יכול להשאיר את הסיפורים האלה ככה כמו שזה, הוא מחליט להקים בית יד לבנים הדרוזים, פונה לראש הממשלה, מבקש לקבל את הבית הזה לידיו כדי להקים פה בית יד לבנים. פה יש מוזיאון שבו מופיעים כל שמות הנופלים, אבל במסגרת פרויקט ההנצחה, חוץ מעוד כמה חלקים, מוזיאון, מערה ארכיאולוגית שנתגלתה כאן, יש פה גם הנצחה חיה, יש פה מכינה קדם צבאית בשם כרם אל, אשר עושים לי כרם אל, כרמל, שבה הרעיון הוא שיהיו חצי יהודים, חצי דרוזים, שיעשו מכינה גם צבאית יחדיו,
ואחר כך התגייסו יחדיו. הם הפעילו גם פרויקט, הוזכר היום קצת על פרויקטים של שירות לאומי לבנות. אחד מהפרויקטים היפים החדשים זה לא רק לעשות בטיפת חלב לעזור, אלא הבנות הדרוזיות שדוברות ערבית בצורה מושלמת, הן עושות פרויקט הסברה מטעם צה"ל במדינת ישראל כשירות לאומי. זה אחלה שימוש ופרויקט יפה. בקיצור, בית יד לבנים מוסד מאוד משמעותי כאן. לא כולם בעדה הדרוזית כאמור מסכימים עם כל הסיפור הזה של הנצחה פיזית לנופלים. אוקיי? אז בואו נסכם חברים. העמוד הזה בכל זאת בשתי מילים, זה עמוד שלורנס אוליפנט כשבא לבנות את הבית מצא פה בחפירה שלו, וכשהיא נפטרה, אליס נפטרה, אז הוא שם את העמוד הזה לזכרה, מה שחרוט מצד אחד, מהצד הזה בערבית, מהצד השני באנגלית, לזכרה של אליס אוליפנט. חברים, לסכם את היום, חבר'ה, העדה הדרוזית היא לא רבה במספרה, אבל היא גדולה ברוחה. הכפרים והעיירות יושבים לבטח על הכרמל ובגליל, אבל בחירי בניה ניצבים בחזית, בזורים בגבולות ושומרים עלינו, תושבי ישראל. אז בקיצור חברים, זה היה לי מאוד חשוב, מרגש להכיר לכם את הקהילה הדרוזית, להכיר לכם קצת יותר לעומק את המושג ברית הדמים, וגם אני שמח להיות חלק מזה, להיות כאילו, אני רוב במדינה, אבל אני גר פה כמיעוט בתוך הכפר. אני מרגיש חצי דרוזי, ואני מאוד שמח גם לחלוק את האהבה הזאת עם עוד אנשים. הדבר הכי שמח אותי זה שסוף סוף משפצים את יד לבנים, כאילו ירז בעבר. כן. חברים, תודה, תודה רבה לכם. לסיום. לסיום, רק לומר תודה רבה לדניאל סיגלוב, שהטלתי עליו משימה לפני 3 שנים, שהוא אמר לי שהוא עובר לגור בעוספיה, לפתוח פה בתחקיר עומק ברזולוציות צפופות. אני חושב שמה שהוא עשה היום, אפילו דוקטור דנה, מומחה למיעוטים, הפנסיונר, לדעתי הוא לא יודע, אולי שליש ממה שאתה יודע. אז היה צריך קורונה כדי שיהיה לי את הזמן לחקור את זה? אני גדלתי בנווה שנן עם דוקטור דנה ועם אח שלו, שתי הדנאים. לדעתי, אף אחד, אתה היום המומחה היום לנושא של הדרוזים, ואיך אמרת, הדרוזים זה ההוא היהודי שאימא שלו הייתה יהודייה, נכון? ככה למדנו, נכון? ובנימין מתודלה, שהתייד אותנו מהראשונה. זה הזמן.